אז זה למעשה המקום שאני מדבר עליו. אז עוד פעם בוקר טוב, אנחנו נמצאים כאן בהר גריזים, שהפסגה שלו 881 מטר מעל פני הים, אבל אנחנו לא נמצאים על הפסגה, הפסגה נמצאת מאחורינו. אנחנו זוהים בגבעה נמוכה יותר, שנקראת בשם תל ארס, רס ראש, ומי שמכיר את המקום שנקרא אבו ראש, כן, אבי היערות, אנחנו מבינים שרס הוא מקום שנקרא כי בעבר היה כנראה מכוסה באיזה יער. כן, אז תל ארס זה לא תל הראש, לא המקום הגבוה ביותר בהר גריזים, אבל המקום שהיה מכוסה ביער, עצים וכדומה. בהמשך נדבר על כך שממש מעלינו, אתם יכולים לראות את השרידים פה של הקיר שנמצא ממש בנקודה שבה התפללנו, ויש קירות למעלה, עמד פה מקדש רומי שניבט אל שכם, כן, שנמצאת מתחתנו. אז אנחנו על הר גריזים, מולנו הר עיבל, 940 מטר מעל פני הים. ההר שנמצא, כן, ככה בכיוון השמש, נקרא בשם הר כביר, גובה של כ-780 מטר מעל פני הים, והרכס הגבוה שנמצא שם עם המגדל הגבוה, כבר קודם אלקנה דיבר עליו, כן, הר מצפה שלושת הימים, 883 מטר מעל פני הים, או מה שנקרא מבחינתנו, כן, הר ינון, כן, על שמו של המקום שנקרא ינוחה, כן, חיר בית ינון, שנמצא במורדותיו הצפוניים של ההר הזה. העוקף שבין הר כביר לבין הר ינון, כן, מן העוקף הזה אתם יכולים לראות את הרי הגלעד, כן, יש שם איזה אשן, אשן או משהו כזה, כן, זה הכיוון של הרי הגלעד. כשיתבהר אני מעריך שנוכל לראות את הרי הגלעד, גובה של כ-1200 מטר מעל פני הים, הרבה יותר גבוהים מאיתנו. ובקעת הירדן כמובן נמצאת ומפרידה בין האזור שלנו לבין הרי הגלעד. המדורות זה פחמים? מה הם עושים שם? המדורות. אני לא יודע. בבוקר שאין רוח, אז בדרך כלל מבהירים גזם וכדומה, לא נראה שיש פחם. באזור הזה אני לא מכיר פחמים. אז זהו, אנחנו נמצאים בליבם של עמקים. כן, אתם יכולים להבין שהערים האלו, שלושת הרכסים שאני דיברתי עליהם, כן, הר כביר, כזה נקרא ג'בל ידוע, כן, הר הגדוע, אבל אני קורא לו הר ינון, הר עיבל והר גריזים למעשה יוצרים מעין פרח או מעין עלי כותרת של שסביבם יש לנו מערכת עצומה של עמקים, כן, עמקים ממש באזור הזה הגבוה של ההר, והעמק שמתחתנו נקרא בשם סהל מחנה בערבית, בשפת התנ״ך החלק הימני שלו נקרא בשם עמק המחמטת, או כנראה העמק שמתחתיו נמצא מקום או מעליו נמצא מקום שנקרא בשם המחמטת, נדבר אחר כך איפה זה נזכר. ההמשך של העמק לכיוון צפון נקרא בשם סהל אסכר, משמר את השם בקעת עין סוחר. בקעת עין סוחר נזכרת בהקשר להבאת ביקורים של חיטה בחג השבועות, כן, כשהיו כנראה תקופות שלא הייתה חיטה באזור ירושלים, הביאו את בא יהודי אחד, כן, לירושלים, ומספר ש כבר הוא היה אחרי שאילם, אז הוא שם ידו על עינו, כן, ואז הגמרא שם כותבת, כן, האם קוראים לו מקום עין סוחר או סוחר עין, כן, מלשון סוחר בידיו על עינו. בכל מקרה המקום נקרא בקעת עין סוחר, נזכר גם בסיפור ישו שהוא עובר כאן, כן, וזה המקום שנשמע בשם אסכר, גם זה השם של הכפר הקטן שהיום מצטרף לשכם עצמה עם שני מחנות פליטים, כן, שנקראים בשם אסכר או אסכרים. אז זהו עין סוחר, מכאן מתחיל ואדי אברד שהוא תחילתו של ואדי פרעה, נחל שנקרא בשפת התנ״ך, כן, אנחנו הברטנו את שמו כנחל תרצה, וזה ואדי אברד, היובל הגדול של ואדי פרעה, יורד למטה, כלומר יורד צפונה, ואז פונה מזרחה אל הנחל הגדול, כן, ואדי פרעה, שזורם אל בקעת הירדן, נחל תרצה. אז כאמור, עמק המחמטת, בימי בית שני נקרא בקעת חורון,
עמק אסקר מצפון לו, העמק הסגור מצד מזרח, כן, העמק שנקרא בקעת בית דגן, הכפר בית ג'אן בקצהו של העמק שומר את השם בקעת בית דגן, ומשמאלנו, כלומר לצד מערב, אנחנו כמובן רואים את העמק המפריד בינינו לבין הר עיבל, שהוא העמק של העיר שכם, גובה של כ-650 מטר מעל פני הים. אז בעצם אנחנו נמצאים בליבם של עמקים, והעניין הוא ליבם של עמקים, ואתה נמצא הרי בראשו של הר, איך נוצרו פה עמקים בחלק הגבוה של ההר, דבר שנראה די תמוה. אז אנחנו למעשה כן, נמצאים באזור שיש בו שני רכסים, או החלק הגבוה של השומרון נבנה כשני רכסים מקבילים. יש לנו רכס מערבי, אנחנו חלק מהרכס המערבי שכולל בתוכו את הר גריזים ואת הר עיבל, ויש לנו רכס מזרחי, אלקנה, איפה הדפים שלהם? אוקיי, אתם תקבלו את הדגם הזה בדפים אחר כך. ויש לנו רכס מזרחי, שלמעשה זה הרכס שנמצא ממש מולנו. זה המבנה הקלאסי של השומרון, כן, מבחינה גיאוגרפית. המבנה הזה נוצר כתוצאה מכך שבעבר הגיאולוגי, כן, בעבר הקדום, האזור היה נראה הרבה, היה שונה, כן, ממה שאנחנו רואים כאן. בפועל, כן, בעבר הגיאולוגי, מי שמצליח לראות את מה שאני אשיח מזריק ביד, בפועל אנחנו נמצאים באזור של סינקלינה, של עמק קדום, כן, שהיה כאן. בעבר הגיאולוגי היה פה הר גבוה מאוד, וזה ההר שנמצא למזרחנו, או רכס גבוה, כן, שנמצא למזרחנו, והיה הר במערבנו שבכלל היום לא קיים, כן, באזור של קדומים, באזור של קרני שומרון, באזור של עיניו, אבני חפץ, היה הר גבוה, כן, מזרחי, או כמר גבוה מזרחי. עם היווצרות השבר הסורי-אפריקאי, כל הכמר הזה למעשה, כן, ירד בגובהו, כתוצאה מתהליכים שונים של, נקרא לזה, של העלייה או הכימות הגדול שיצר את הרי השומרון והרי יהודה, כן, בעבר הגיאולוגי, כל הרכס המערבי גם הוא נסחף מערב, אז זה נסחף מערב על האזור של הים התיכון, הרכס המזרחי נסחף מזרח על האזור של בקעת הירדן, ונותרו למעשה, נותר למעשה דבר מאוד מאוד מעניין, שמן הרכס הזה נותרה השדרה שאתם רואים במזרח, זה הר ינון והר כביר, וצפונה יותר הרכס של איבזיק, כן, בזק, עד לאזור הגלבוע, כן, שלמעשה זה הקצה של הרכס המזרחי, ומהרכס המערבי כמעט ולא נותר כלום, כן, הוא נסחף כמעט כולו, והאזור היחידי שלא נסחף הוא האמצע. כן, כלומר, החלק המרכזי לא נסחף, לא קרה לו כלום. כן, כי זה היה האזור של הסינקלינה, של הסינקלינה של העמק הקדום. הוא לא נסחף, לא מזרחה ולא מערבה. ונותר כמו שהוא. מה זה נותר כמו שהוא? נותר עם הערים האלה שאתם רואים כאן לפנינו. כלומר, מבחינת איך זה מתבטא מבחינה גיאולוגית, בחלק המערבי אנחנו רואים סלעים מאוד עתיקים, בחלק המערבי רואים סלעים מאוד עתיקים, ובחלק שלנו סלעים שלא נסחפו, כלומר יחסית הם סלעים חדשים. אז יש לנו פה, כן, את הגושים של הסלעים החדשים יחסית, כן, של תקופת האוקנס, זה גיר וקרטון. יש לנו כאן גיר, כן, באזור של הר ינון והר כביר וכו', ויש גיר באזורים המערבים של קרני שומרון, עינה וכדומה, כן, ואילו אצלנו, כן, כפי שאמרתי, הסלעים הם יחסית עתיקים. אבל יש לזה השלכה הרבה יותר מעניינת, כי מה קורה בימי הגשם? הגשם יורד כאן והגשם יורד כאן. לכאורה אתם אומרים, כן, כשהגשם, כשהמים מחלחלים, לאן הם זורמים? באופן טבעי, מה אתה אומר? זורמים מזרחה וזורמים מערבה, נכון? ככה ההיגיון אומר. כן, כי יש לנו הרים. לא, חברים יקרים, מזרחה ומערבה זה ביטויים של הרי יהודה, לא של האזור שלנו. אצלנו ישנם שלושה גני ניקוז תת-קרקעיים, שימו לב. כשהגשם יורד בחלק הזה, אז יש פה סלעים שמזרימים את התת-קרקע, את מי התאום, מזרחה. כשהגשם יורד בחלק הזה, אני אומר מכאן ומערבה, זה זורם
מערבה, אבל מה קורה במרכז? לאן זה יזרום? יזרום לכאן. כלומר, אנחנו נמצאים באזור שהזרימת הקרקעית כן זורמת אל מתחתנו. אז מה, יש פה איזה אגם ענק שימצא מתחתנו? כן, יש נביעות. כנראה שהאגם הזה לא יכול להישאר, כמה יכול להתמלא, יש פה כמות הכמרי גשמים. השנה, לדוגמה, ירדו כ-950 מילימטר גשמים, כן, באזור הזה. כן, כמות אדירה, כן, הייתה שנה ברוכה. אז מה קורה עם המים האלו? נו, לאן הם זורמים? היגיון. לא, הם לים, הם לא יכולים להגיע. נחל תרצה. פעם הייתם בנחל קיבוצים, בעין מודע, בעין שוקק, בסכנה, בעין ישראל. חשבתם פעם מאיפה המים האלו? מה, מהגלבוע, כן, יש שם המים? לא, חברים. כל האזור שלנו הוא ככה מבחינת תת הקרקע, אבל הככה הוא לא ככה ישר, הוא ככה שפונה צפונה. וכל המים האלה זה מים של עמק המעיינות והמים של עמק ישראל וכדומה. אתם מבינים למה בהסכמי ה-so-called, כן, הסכמי אוסלו, אסון אוסלו, לא הגיעו עד היום להסכם עם הפלסטינאים? כי יודעים שאם הם יקדחו כאן, לנו לא יהיה מים שם. אז אנחנו נמצאים למעשה, כן, בקר הגדול של שכם, בקר המעניין הזה, כן, שנמצא מתחתנו. עד כאן גיאוגרפיה, ואנחנו נעבור ברשותכם. אז בואו נסכם, תת הקרקע של השומרון הוא תת רקע שמתחלק לשלושה אזורים. החלק המזרחי הזה, המים, התת קרקע זורם מזרחה, החלק הזה התת קרקע זורם מערבה, ובי פחות או יותר מאזור שילו וצפונה, כל התת קרקע זורם צפונה. עד כאן הקדמה גיאוגרפית. ומכאן נעבור לנושא ההיסטורי. כן, אנחנו נמצאים ממש במרכז האזור של ארץ כנען. ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו, כן, ויעבור ארץ הכנען, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ. הנקודה הראשונה שהיהודי הראשון חונה בארץ ישראל, שכם. אם נסתכל על מפת ארץ כנען הקדומה, שבחלק הצפוני שלה זה אזור, נאמר, של בקעת הלבנון, החלק הדרומי שלה זה אזור מצפה רמון, החלק המערבי הים והחלק המזרחי בקעת הירדן, אני מדבר על ארץ כנען, לא מדבר על, כן, הארץ המובטחת, הרי פחות או יותר במרכז, כן, כל המערך הזה, נמצאת שכם, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, וירא השם אל אברהם ויאמר, לזרעך אתן את הארץ הזאת. ההבטחה על ארץ ישראל, כמובן שכם. אז תאמר, טוב, נו, מקרה, אברהם הגיע לארץ, אבל המקרה הזה, כן, הופך להיות למקרה קבוע, כי גם היהודי הראשון שמגיע לארץ ישראל, ויבוא יעקב שלם רשכב אשר בארץ כנען, נקודה ראשונה, כאן ברור לנו מאיפה הוא בא. לגבי אברהם, יש להם מסורות שונות, כן, איך הוא הגיע לארץ, כן, יש מסורת שאומרת שהוא הגיע מצפון, יש מסורת שאומרת שהוא הגיע כמו יעקב ממזרח, אבל לגבי יעקב ברור לנו שהוא מגיע ממזרח, מגיע מאזור הגלעד, חוצה את הירדן באזור גשר דמיה, כן, גשר אדם העיר, מאזור סוכות, עולה בנחל תרצה, מגיע לשכם, ויבוא יעקב שלם עיר שכם, ויקן את חלקת השדה אשר נתן שם מעולו, מידי בני חמור אבי שכם, קונה חלקת שדה בפני העיר, כלומר ממזרח לעיר, ומקבע את מה שעשה גם אבי, בונה מזבח ראשון בארץ ישראל, אחרי שהוא מגיע מחוץ לארץ, כן, לשכם, כפי שנזכר כאן. אז תאמרו, מקרה שני, אבל מעשה אבות סימן לבנים הופך להיות למקרה של קבע, ומקרה שהופך להיות לציווי, זה כבר סיפור אחר ומעניין. והיה בו ברכם את הירדן, אם נאמר בדברים פרק כ"ו זין, כן, תקימו את האבנים האלה שלוקחים מן הירדן, בער עיבל וסדתה אותם מסיל, ובנית שם מזבח להשם אלוקיך, כן, ביום שעוברים את הירדן, לפי הציווי המקראי, צריך להגיע לשכם, כמו שאברהם הגיע לשכם, כמו שיעקב הגיע לשכם, צריך להגיע לשכם. אני יודע שבכיתה ד', כן, או בכיתה ב', למדנו שהגיעו לארץ, הגיעו ליריחו, אבל לא היא. כן, לא הגיעו ליריחו, כי לפי הציווי, הנקודה הראשונה צריך להגיע אליה, היא לא יריחו, אלא שכם.
אחר כך יורדים לגלגל ומתחילים מערכת כיבושים, כלומר לפני התחלת מערכת הכיבושים צריך להגיע לשכם שלפי הכתוב לא נכבשה אף פעם, כנראה שהמקום היה באיזשהם יחסי שכנות או יחסים מסוימים, כן, שהביאו לכך שלא לא היו צריכים לכבוש את שכם. מגיעים לשכם, מבצעים את שתי פעולות, כן, אחת הקמת מזבח באר עיבל, והפעולה השנייה, הפעולה שנקראת, כן, הברכה והכללה. אז יש מחלוקת בחז"ל, האם זה היה בהקשר להקמת המזבח באר עיבל, או שזה היה אחרי 14 שנה, כן, כפי שתראו במקורות שבידכם, אני לא רוצה עכשיו לעסוק במקורות, עסקנו בזה, אני חושב, אומנם לא באריכות, כן, במסגרת השיחה שניתנה. אז אנחנו רואים שזה הופך להיות קבוע, הנקודה הראשונה שחונים בה, כן, שמגיעים לארץ ישכם, וכאן נאמר לעם ישראל, כן, היום הזה, הסכת ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם, להשם אלוקיך. מה פירוש של היום הזה נהיית לעם? כשיצאו ממצרים לא היו לעם, שקיבלו תורה לא היו לעם, אלא שכאשר המתחבר העם, כן, אל תורת ישראל, שלפי הכתוב כאן, רשומה על מורדותיו של הר עיבל, עם המזבח שנמצא למעלה, יחד עם ארץ, כמה יש לנו עם ישראל ויש לה תורת ישראל, ויחד עם העם כולו שנאסף בין הר גריזים להר עיבל, אירוע גדול של הברית, של הברכה והכללה, רק אז נאמר, הסכת ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם, להשם אלוהיך. אז הנה, אתם רואים שיש לנו שלושה אירועים מאוד משמעותיים שקשורים לשכם, וכולם קשורים להגעה לארץ, כולם קשורים לכך, כן, שנכנסים למעשה אל ארץ כנען, לאחר נדודים מחוץ לארץ כנען. וכשאני אומר שכם, כן, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה. כשאני אומר את השם אלון מורה, אני שואל את עצמי, כן, איפה המקום הזה שנקרא אלון מורה? כבר השטורי הפרחי שהגיע לארץ לפני במאה ה-14, כן, לספירה, כלומר היום לפני כ-600 שנה, גם כשהוא מגיע לארץ הוא כותב בפירוש, כן, בספרו כפתור ופרח, ותגיע אל שכם, הוא מתכוון לנאפוליס, כן, העיר הרומית, או יותר נכון הנבלוס, שמרכזה נמצא כקילומטר וחצי מאיתנו, מערבה, כן, בתוך העמק עצמו, שם אינה שכם, כך הוא כותב, כן, ואז תלך משם כמיל אחד מזרחה ותגיע לכפר ושמו בלטה, ושם תמצא קבר יוסף ושם שכם הקדומה. חברים יקרים, תסתכלו בבקשה אל הגבעה הקטנה שנמצאת פה מתחתנו. תנסו להעיל על ידיכם עכשיו טיפה יחילה לסנבר. כן, הגבעה הקטנה, הגולה הזו, החשופה, שנמצאת כאן לפנינו, היא אותו מקום שנזכר במקורות בשם, כן, שכם. זוהי שכם הקדומה, והמקום נקרא בערבית תל בלטה. בלטה לא מלשון בלטה של בית, אלא בלטה מלשון בלוט. בלוט פירושו אלון. כיוון שהאלון מורה בעברית צחה פירושו העמק של מורה. יש לנו פה שרשרת של עמקים. כן, אלון זה לא אלון, אלון זה עמק. כן, אלוני מורה באזור חברון, גם שם מדובר על עמק חברון. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, עד העמק ששמו מורה. אבל מה לעשות, והגיע תרגום השבעים, ובמקום אלון תורגם שמה ליוונית אלון עץ. ומאז התחילו מסורות שהפכו את האלון משור לאלון עץ. כן, ובכל התרגומים של התנ"ך לא כתוב אלון מורה, אלא כתוב אלון. ואלון בערבית בלוט. ומכאן נשמר שמו של אלון מורה, כן, כאלון מורה, כעץ אלון שנזכר כאן. והכפר שנבנה סמוך מאוד לתל שומר את השם עד היום הזה, וכך גם מחנה הפליטים שנמצא, כן, פה למרגלותינו, מחנה הפליטים הגדול ביותר נקרא לזה ביהודה ושומרון, כן, מחנה בלטה, כן, שניהם למעשה משמרים את השם אלון מורה. אגב, גם הערבים, כן, שגרים כאן בבלטה, וגם הערבים שגרים בשכם, אם תשאלו אותם, כן, לש איסמו בלטה, הם עונים לכם, כן, אז המין בלוט, כן, אלון מורה. זאת אומרת, הם יודעים שזה מעניין של האלון,
של עבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אלון מורה. ובכן, תל בלטה היא גבעה שנבחרה ידי אנשי שכם להקים בו בית העיר הקדומה, החל מהתקופה שנקראת ברונז הקדומה, כלומר האלף השלישי לפני הספירה, והיא שימשה כעיר פחות או יותר עד התקופה ההלניסטית. רק בתקופה ההלניסטית הוחלט לעבור למקום חדש ולקרוא לו, לימים הוא נקרא נאפוליס, כלומר נאניו, כן, עיר חדש, כן, פוליס עיר, נאפוליס, למעשה המקור לשם שכם, נאבלוס, כן, מקום נאפוליס, אמרו נאבוליס, אבל למה? כי הם עברו כקילומטר ו-400 מטר לכיוון מערב, ואז למעשה בנו עיר חדשה. אבל העיר הקדומה המקורית היא כאן מקום שכם, וזוהי שכם הקדומה. שמעון ולוי זה פה, לא שם, כן? שמעון ולוי, כל סיפורי שכם הם כאן, ותכף, אם אתם רוצים דבר יותר משמעותי, כן, לגמי משל יותם, שגם אותו תראו בדפים שלכם, כן, הוא עומד יותם ונושא את משלו בראש הר גריזים. איך אמרתי, קוראים לגבעה שלנו? טלרס, כן, הוא עומד כאן ונושא את משלו לפני אנשי שכם. אם הוא היה עומד מהתקופה על ניסן והלאה, הוא היה צריך לעמוד על גבעה הרבה יותר רחוקה מאיתנו, לכיוון מערב, ולא במקום הזה שנקרא בשם ראש הר גריזים. אז יותם עומד כאן ונושא משלו לפני אנשי שכם, כמו שאתם עכשיו עומדים, כן, מעל שכם, ובהחלט גם אפשר לשמוע את הקולות, כמו ששומעים, כמו שהוא, כן, דיבר לפני אנשי שכם, ומן הסתם שמעו אותו למטה, כן, אתם יכולים לשמוע את הקולות שנשמעים לעתים, במיוחד ששקט כאן, כן, משכם שנמצאת כאן, וזה גם מסביר לנו איך יכול להיות שהגיע עם לארץ עם הברית הגדולה של ברית הברכה והכללה, והכהנים והלוויים עמדו בעמק, שישה שבטים עולים להר עיבל ושישה שבטים על מורדות הר גריזים, והכהנים והלוויים, כן, נושאים את הברכה והכללה. הם לא עמדו בשכם עצמה, הם עמדו בעמק שהיום שכם החדשה, כן, נאפוליס נמצאת בו, ולא בעיר עצמה הקדומה שהייתה כאן בתל בלטה. למה דווקא הקימו את העיר בתל בלטה? כי סמוך לעיר, ממש בלב הכפר בלטה, בלב הכפר שנמצא פה, יש מעיין, היום זה נמצא ליד המסגד עם ליד הכיפה האדומה הזו, כן, שאתם רואים, סליחה, כנסייה. לא, זו לא כדאי כנסייה, כן, ליד המסגד שנמצא ממש בסמור, בתוך הכפר עצמו. אם תראו את הכביש הזה, או את המעיין נמצא, תשימו לב, ממש מולנו יש מנהרת של מסגד, מגדל של מסגד, ומימינו כיפה ירוקה, מימינו כיפה ירוקה נמוכה, כן, ממש צמוד למסגד הזה נמצא מעיין שנקרא עין בלטה, כן, שהוא המעיין הגדול שסיפק מים לאנשי העיר עצמה. בואו נדבר מעט על הממצאים בעיר עצמה. ובכן, בתקופת הברונזה הקדומה, כשהוקמה העיר, היא הוקפה בחומה, כנראה הוקפה בחומה לא גבוהה מדי, אבל החומה הגדולה שאתם רואים כאן לפניכם היא חומה שהוקמה בתקופה שלאחריה, שנקראת בשם ברונזה התיכונה, או כפי שאתם מכנים אותה בשם תקופת האבות. כן, אז אם נסתכל עכשיו על העיר עצמה, כן, בנקודה שלנו, יש פה חומה שמקיפה את הגבעה. אגב, גבעה לא גדולה, כ-30-35 דונם בסך הכל, שעמדה אז, כן, בלב האזור של, כשאין פה כמובן בתים, כן, בלב השרשרת העמקים, אפשר לומר, היא עמוד העלי של הפרח שיוצרים פה ארבעת העמקים סביב העיר הזו. העיר עצמה, למרות שהיא לא גדולה, היא חולקה לשני חלקים. היה אזור מה שנקרא אקרופוליס, אזור גבוה, וזה החלק השמאלי, והייתה העיר עצמה שהיא החלק הימני, שחלקו עכשיו קצת בנוי ויש איזה כביש, כן, שעובר ותוחם את העיר מצד מזרח. החומה הקיפה את העיר והיה כאן שער, כן, די מפואר. אפשר לראות את שרידי השער, אם תשימו לב, כן, חומת העיר היא מאוד ברורה, גם מי שמסתכל מכאן, כן, רואה יפה מאוד את חומת העיר. מתחת לחומה, עכשיו אני מסתכל קצת מכיוון אחר, כן, כשאתה מסתכל מהר עיבל, מתחת החומה עצמה נבנתה, כשמתחתיה ישנה חלקלקה,
כאן זה קצת שמאל, כמובן, החלקלקה שפונה הסברה, יש עכשיו מטס זיתים, כן, שנטוע על גבי החלקלקה, ולמעשה זה מין סוללה שמקיפה את העיר, ובתוכה נטעה, בתוכה ממש, כן, נמצאת החומה, חומה די משמעותית, קוראים לזה חומה קיקלופית, חומה שבנויה מאבנים גדולות, והשער, הוא שער שיש בו תא אחד מצד שמאל, תא אחד מצד ימין, שני מגדלי שער מאוד מאוד מפוארים, כן, נמצאים כאן, מתחת לחלקלקה הייתה חומת תמך, כן, היום הזיתים האלו נטועים שם, ויש שורת בתים שיושבים ממש ממש על חומת התמך שתמכה בחלקלקה של העיר. ובכן, כל העיר הוקפה בחומה, כשהיא מורכבת מחלק גבוה, כן, מצד שמאל, מערב, כן, האקרופוליס, וחלק נמוך למטה. בחלק הגבוה, סמוך לשער, נבנתה שרשרת מקדשים, זה החל במערכת מקדשים קדומה שהוקמה בראשית תקופת האבות, ראשית תקופת הברונזה התיכונה, אבל מהר מאוד הם שינו והקימו מקדש אחד שמכאן אנחנו רואים אותו בצורה מאוד מאוד ברורה. אם תשימו לב, יש מסרידים של מבנה גדול מרובע. אני אראה את זה עכשיו עוד פעם בצילום מכאן. מבנה שמבחינת הכיוון שלנו, כן, זה המבנה. שמים למה אני מכוון? כן, מבנה מרובע גדול. אלו שרידים של מקדש מפואר ביותר, שימו לב. כן, מקדש מפואר ביותר שהוא פונה, אם תעילו על עיניכם, כן, תוכלו לראות שהוא פונה הכניסה מכיוון מזרח, החזית שלו בכיוון קצת מערב, מערב צפון. יש לו חצר שבתוכה נתגלה מבנה של מזבח, ובקצה של החצר, הקצה של הימני, תעמידו, קצת תעילו על עיניכם, תוכלו לראות שם אבן גדולה, כן, מצבה שנמצאת שם. כן, מצבה בהקשר למקדש בשכם, נזכרת דווקא בסיפורי יהושע. אז קודם כל, תולדות המקדש הוקם בסוף תקופת הברונזה התיכונה, סוף תקופת האבות, והמשיך לשמש עד פחות או יותר אמצע תקופת השופטים, כלומר אמצע תקופה שנקראת בשם ברזל א', עד המאה ה-12-11 לפני הספירה, כשהמקדש הזה יכול להיות שהוא אותו מקדש שנקרא בשם מקדש בעל ברית בסיפור אבימלך ובסיפור יותם. זאת אומרת, מקדש גדול שעומד בליבה של שכם. אבל המקדש הזה זוכה בספר יהושע לשם מאוד, שם מאוד מיוחד. כי סוף ספר יהושע, כן, בפרק האחרון בספר יהושע, נזכר שיהושע מקיים בסוף תהליכי הכיבוש וההתנחלות עוד איזשהו אירוע גדול בשכם, שלפחות לפי הירושלמי זה כנראה היה אירוע שהתחבר לברכה והכללה, שלפי הירושלמי נאמרו אחרי 14 שנות כיבוש וחלוקת הארץ, ובאירוע הזה הוא מקים מצבה תחת העלה שבועה, שעוד פעם התרגום תרגם את זה בטעות בשם אלה עץ, תחת העלה אשר במקדש, וכאן נזכר שם השם. פעם הראשונה שנזכר מקדש עם שם השם, הוא בספר יהושע פרק עב ד', כן, בברית הגדולה של יהושע. כלומר, המקדש הזה הופך להיות מקדש ישראלי, שנקרא מקדש השם. אז עוד פעם, הוא התחיל כמקדש כנעני קלאסי, מה שנקרא מקדש מגרון, מאוד מאוד מרשים, כן, עם כניסה מפוארת, עם עמוד בכניסה, שני מצבות, אגב רואים אותם עד היום הזה שם בכניסה, כן, שני מצבות בשני הצדדים, איכל, ובקצה שלו ישנו דביר, קירות מאוד מאוד עבים שכנראה, כן, היו בהם לשכות, כן, מסביב לאותו מקדש, והוא הוקם על ידי הכנענים, והפך להיות מקדש השם לפי הסיפור של ספר יהושע. הנה עוד הגדלה, כן, של המבנה הזה, כן, מבנה שכדוגמתו יש לנו במקומות רבים, ומי שקצת ישווה אותו לתוכנית האדריכלית של מקדש השם שיבנה על ידי שלמה בירושלים, זה בדיוק אותה תוכנית עם תוספת אחת, כן, שבחזית היה אולם, כלומר היה איזה מבנה כניסה מאוד מפואר, כן, בחזית של אותו מבנה. זה מבנה קלאסי
של מקדשים שהחלו פחות או יותר בתקופת הברונזה התיכונה. כמובן שהכלים הפולחניים שנמצאים במקדש השם שונים לחלוטין מהכלים הפולחניים ששימשו במקדשים מסוג זה אצל הכנענים. אז יש לנו פה כאמור כן שער, מקדש מפואר שנמצא כאן עד תקופת השופטים וכנראה נשרף בסיפור שנזכר בספר שופטים פרק ט' בפרק י' עם הסיפור של אבימלך ששורף את המקדש הגדול של בעל ברית אשר נמצא בשכם. לפי המסקנות של המחקר בשכם אכן המקדש נהרס פחות או יותר במאה ה-12 לפני הספירה. אגב, החופרים כאן, דיבר, התחיל עם רייט ואחר כך עם דיבר, כן, בהתחלה חשבו שהמקדש נהרס כמו יתר רוב המקומות בארץ, כן, בסוף תקופת הברונזה התיכונה. מסתבר שבשכם זה לא קרה, ושכם המשיכה לשמש כעיר עד אמצע תקופה שאנחנו מכנים אותה בשם תקופת השופטים. עוד פעם אנחנו נכנסים לסיפור של ספר יהושע, בבין 31 הערים אשר כבש יהושע לא נכבשה שכם, לא נזכרת שכם, וכנראה שהייתה איזשהו ברית קדומה בין אנשי שכם, אולי קשורה לברית שהייתה בימי שמעון ולוי, אולי הפחד הגדול מבני ישראל כן הביא לכך שאנשי שכם כרתו ברית עם הישראלים. זה גם נזכר במכתבי אל אמרנה ששכם קשורה לאיזשהו גורם שנקרא בשם בשם אפירו, שאולי זה הישראלים שנכנסים לארץ, כן, ושכם ממש נמצאת במצב שבו היא נופלת כפרי בשל ידי ישראל בעת כיבוש הארץ בימי יהושע. עכשיו, זה תל בארץ זה ישכם הקדומה, תן רק לגמור את המהלך. לגבי יעקב נזכר, ויחן את בני העיר. העיר קיימת בימי יעקב, העיר קיימת בתקופת הברונזה התיכונה, שתיים, והוא חונה את בני העיר, כלומר חונה ממזרח לעיר. איפה חלקת השדה שאותה הוא קנה במאה כסיתה, במאה כבשים? איפה חלקת השדה? אז אני יודע, אז אולי המגרש הגדול שאתם רואים פה לפניכם, שנמצא בין שני בתי הספר, כן, של בלטה, כן, מאחורי בתי הספר של בלטה, ואולי זה השטח הגדול של המבנים שאתם רואים שם מימין לעיר, כלומר ממזרח לעיר, פנים בתנ"ך זה מזרח, ויחן את פני העיר. ואז אנחנו סוגרים את המהלך כאשר יהושע מגיע לארץ, ואחרי הברית הגדולה שהוא עושה בשכם ביהושע פרק כ"ד עם המצבה שהוא מקים, כן, נזכר שאת עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל מארץ מצרים קברו בחלקת השדה אשר קנה יעקב. הנה נסגר המעגל. אז איפה צריך להיות קבר יוסף? קבר יוסף צריך להיות באזור שבמזרח לעיר, ולכן הזיהוי של קבר יוסף הוא זיהוי כמעט ודאי. בואו נראה איפה קבר יוסף. אז אם אתם מעלים, כזה מסתכלים למטה ורואים את הכביש שתוחם את השטח של התל, הכביש הזה שהולך מצד דרום מכיוון שלנו לכיוון צפון, תראו שבכביש ישנה פתאום איזה פנייה שמאלה, ובאמת אחר כך הוא משיך ישר, עוד פעם הוא בא מכיווננו, ויש לו איזה נקודה שבה הוא עושה איזה לופ קטן. אתם איתי? מימין ללופ הקטן הזה, תסתכלו, ישנו מבנה עם כיפה לבנה. ממש בנקודה שהכביש פונה, עוד פעם, הכביש בא מאיתנו ישר, ואז עושה לופ קטן שמאלה וממשיך ישר. בנקודה שהוא פונה טיפה שמאלה, בניין נמוך מאוד עם כיפה לבנה. מול הירוק. מימין לכביש. מימין לכביש. מול הירוק. מול הירוק, בואו נכוון עם זה. עוד פעם, יש לנו שני בתי ספר, נכון? רואים שני בתי ספר. יש בית ספר שצמוד למגרש, ויש בית ספר בכיוון שלנו, כן? עוד בית ספר אחד בכיוון שלנו, בין שני בתי ספר ישנו מגרש כדורסל שנראה כמו בריכת שחייה. אתם איתי? כן. יפה. תסתכלו משמאל לבית ספר הקרוב יותר, ממש מתחת לבית ספר הקרוב יותר, בניין נמוך עם כיפה לבנה. זהו קבר יוסף. הכיפה היא לא עגולה ממש. היא עגולה. עגולה. היא עגולה. כיפה לבנה מאוד מאוד ברורה. עוד פעם, הכי פשוט עם הכביש. הכביש ישר, ואז הוא עושה טוב, כזה מין סיבוב קטן. יש מבנה בצורה של חק משמאל המבנה? יש מבנה, יש צמוד לכיפה, יש מבנה עם גג רעפים.
צמוד לכיפה, לכיוון שלנו, ישנו מבנה נמוך עם גג רעפים. איך לא מצליחים לראות? רואים, אז זהו קבר יוסף. להבדיל ממקומות שונים שהערבים, שאפשר לומר לנו, כן, לקחתם איזה מסורת של שייח יוסוף וכדומה, אז לגבי קבר יוסף אין לנו בעיה, המוסלמים לא מזהים את קבורתו של יוסף כאן, קבורתו של יוסף לפי האסלאם היא במערת המכפלה, כן, כל מי שנכנס למערת המכפלה יודע שבדיוק בפרוסדור המעבר, כן, לכיוון האזור של, באזור של זאת אנשים, שם אפשר לראות, כן, את מה שהם מכנים, כן, קבורתו של יוסף. הם לא רואים את קבר יוסף כאן כקבר יוסף. יש כל מיני מסורות שניסו להלביש על המבנה הזה, מסורות מוסלמיות, אבל זה לא קשור, גם המוסלמים לא מאמינים במקום הזה. וזו מסורת שקשורה אך ורק לשתי קבוצות, לקבוצה היהודית, לנו, ולשומרונים ששימרו את המקום מאז ימי בית ראשון ועד היום הזה. אם יש מקום שמבחינה חוץ ממערת המכפלה ו... קבר רחל שבבית המסורות השתמבו במשך שנים רבות, כן, ואי אפשר לקטוע אותם, זה המסורת על גבי קבר יוסף או הנקודה של קבר יוסף שהשתמרה כאן על ידי היהודים ואחר כך על ידי השומרונים, כן, ולא קשורה כלל וכלל למסורות מוסלמיות. אז במקום הזה גם נזכר שישנו הגבול בין אפרים ומנשה. חברים, דיברתי יותר מעל ומעבר למה שהתכוונתי, אנחנו נעצור כאן ונתחיל ללכת. בבקשה. אני שוב אומר, הגבעה מעלינו זהו מקדש קדום שנחפר על ידי שכם, על ידי בול. שימו לב למטבע שליוותה את שכם במשך שנים רבות. במטבע הזה, מעשה, אפשר לומר, זה הסמל של שכם. הסמל של שכם הקדומה, החל מהמאה הראשונה לספירה וכלה במאה החמישית לספירה, סמל שהיה סמל שהופיע גם על גבי מטבעות וגם על גבי תליונים וכדומה, הוא שדרת עמודים שמבטאת את העיר בני הפוליס למטה ומדרגות שעולות למעלה אל מקדש. כן, אל מקדש, שימו לב כאן, מדרגות שעולות למקדש, ומעליו יש עוד גבעה גבוהה יותר, ועל הגבעה ישנו מזבח. זה למעשה הגבעה הגבוהה יותר שאנחנו עולים אליה כעת. אז יש פה מבנה של מקדש למטה ומבנה של מזבח מימינו, וזה לא משנה, כי בצד השני תופיע הדמות של התקופה שבה, כן, הוטבע אותה מטבע. העניין הוא שמערכת המדרגות הזו הובילה למקדש, ודבר היה דבר מאוד מוזר, כי המקדש השומרוני שעכשיו אני בקר בו לא נמצאת על הגבעה הזו, אלא נמצאת על הגבעה הגבוהה. אז לא מדובר במקדש השומרוני, כנראה מדובר במקדש אחר. ב-1964 מגיע לכאן חוקר בשם בול וחופר את הגבעה פה מעלינו, כן, ומסתבר שהגבעה מעלינו, עליה ישר, כן, מבנה גדול מאוד של מקדש עם ארבעה עמודים, כן, כנראה ארבעה עמודים בקדמתו. מתוך המקדש עצמו לא נתגלה שום דבר מחוץ לבסיס שלו, כלומר שזור הוא שזור נחמד, אבל לא נתגלה שום דבר מעבר לרחבה. הקיר שתחה מסביב, למעשה זה הקיר שעמד צמוד לג'יפ, או מאחורי הג'יפ, כן, זה הקיר. המקדש פונה מכאן, כלומר הכיוון שלו, כן, מכיוון צפון לדרום, עומד מצפון לדרום, אבל המדרגות שראיתם קודם במטבע עלו מחלק התחתון אל המקדש עצמו, חלקם נתגלה, כן, לאורך צינור שעולה כאן מאזור הארגזים כאן למטה, הן עולות משם, למעשה הכיוון שלהן מכיוון, הן עולות לא מכיוון התל בלטה, הן עולות מכיוון העיר עצמה, זאת אומרת מהאזור של נאפוליס, כן, יש מערכת מדרגות שעולה אל המקדש, ומכאן, כן, הייתה מערכת מדרגות ישרה שעלתה אל החלק העליון
של המקדש. קרון, מירון, יוקם במאה הראשונה והתקיים פחות או יותר עד למאה השלישית לספירה. ברגע שהקימו את הכנסייה הגדולה בתקופה הביזנטית שאותה נבקר למעלה, ברגע זה נעלם המקדש, כן, מהפגני, והמוקד היה באזור של הכנסייה למעלה, שעמדה על בסיס המזבח שנבנה בראשו של ההר. אוקיי, אנחנו הולכים לשים תיקים על הגב, אנחנו עכשיו הולכים לגן הלאומי בהר גריזים. זו הליכה מאוד ארוכה, אנחנו בדרך נעבור באזור של השכונה השומרונית. אחר כך, אחרי שאנחנו נהיה בגן הלאומי, אנחנו נצא דרך אתר ארכיאולוגי, דרך חלקים באתר ארכיאולוגי שבדרך כלל הם לא נגישים, דרך האזור הדרומי של האתר ארכיאולוגי, נעבור את הגדר, נלך דרך שם לכיוון היישוב הר ברכה. אנחנו ניכנס לתוך הר ברכה, היה חלק שהמח"ט ביקש שאנחנו לא נהיה חשופים לכפר קליל שנמצא בהמשך. אנחנו נעשה חלק מהדרך, בערך איזה 800 מטר או פחות, 500 מטר, בתוך היישוב הר ברכה. אנחנו ניכנס מהשער הראשי, נצא משער אחורי, ואז נלך בשביל שנמצא ממזרח, שנמצא מצד שמאל, לכביש גישה ליישוב ברכה. אנחנו נלך שם עד שנגיע למעיין המסע, לבור של הלבנים, הבור, ככה נקרא הבור, יש שם הרבה מקום לשחות, אז יהיה כיף, אחר כך נמשיך, נרד לכיוון העמק שמתחתנו, נעבור ליד כיכר החטיבה, ליד החתמר, וניכנס לאיתמר, מציר שנקרא ציר דטרויט, מהציר האחורי של איתמר, לא מהכניסה הראשית. רק דבר אחד שוב בשביל לחבר אותנו למהלך של הסדרה של איפה שאנחנו נמצאים, אז את המקטע הראשון עשינו אותו, התחלנו, הגענו לרסל בד, ראינו את הר בזק, מי שהיה שם זוכר, אז אפשר לראות מכאן את הר בזק. אתם רואים את הר כביר והר עבל, אתם רואים כמו מין עוקף גדול כזה בין הר כביר להר עבל, אנחנו רואים שם כל מיני גבעות, אני לא אתעכב על כל הגבעות שאנחנו רואים שם, אבל בצד השמאלי יש את הגבעה הכי גבוהה, בתוך העוקף. בתוך העוקף בין הר עבל להר כביר, בצד השמאלי יש גבעה הכי גבוהה, הגבעה הכי גבוהה הזאת זה הר בזק. אנחנו היינו מצד ימין של הר בזק ברס אל בד, שיש שם איזה גבעה שאני חושב שאני רואה את רס אל בד, אבל עכשיו קצת קשה להזדתר עליה. אבל שם התחלנו, הגענו מצפון, מכיוון, הגענו שם מצפון, טיפסנו בנחל בזק, הגענו לאזור של רס אל בד, ירדנו למטה, אחר כך בעיקרון המקטע 2 אנו אומרים להגיע לכיוון בקעות, אנחנו נשלים את זה יום אחד, עלינו כביכול ממכורה לכיוון איתמר, ועכשיו אנחנו נמצאים כאן ומתחברים ליחס אל איתמר, אז עשינו כמו פה, כמו פה, כמו איזה מין סיבוב כזה, אתם יכולים לראות איפה אנחנו נמצאים, אנחנו מתחילים ללכת. לא יש את דוקן כתוב שמה ישראל כתב שומרוני. דבר שני, טיפ של אלופים, פעם באה, עברנו עכשיו ליד מפעל התחינה. אם אתם מחפשים יום אחד את התחינה הכי זולה, אז היא לא במפעל, היא נמצאת כאן בקיוסק. פה זה 13 שקל, לפחות כזה הפעם, 13 שקל כאן, 15 שקל במפעל. זאת התחינה. זאת בוקר טוב. בהמשך, כל הסיפור של הזום היה כדי שאנחנו לא נאריך יותר מדי באתר עצמו, מה גם שהיום מתחיל להיות כבר יותר חם וקצת יותר קשה לעמוד להסברים ארוכים. אנחנו נמצאים כאן ממש בתוך העיר עצמה, כן, העיר שנקראת קריית לוזה הר גריזים. מבט אל האזור הזה לפני שהתחילו החפירות הארכיאולוגיות, זה בעצם מבט אל כל הרימות האבנים שאתם רואים פה לפניכם. כך נראה איש יש פה מדריך ותיק מאוד בשומרון, יותר ותיק אפילו ממני, איש בן פזי, והוא יספר לכם שבהתחלה כשהגענו להר גריזים, איש זה מה שראינו. איפה ישי? ישי שמה.
הרמות, הרמות, הרמות הבנים, כל ההר הזה היה, כן, מערכת של הרמות הבנים. וקבר שייח בלחמות. וקבר שייח, כן, שנמצא למעלה, וככה מדי פעם ראינו ככה השרידים של הבנים של החומה הזו, וחומה שמקיפה את האזור של המנזר, שנמצאת כאן מאחורינו. כן, לימים יש פה איזה צילום אוויר של המקום לפני החפירה הארכיאולוגית, אבל אתם יודעים, מרוב דפים לא רואים את היער. אז אני לא יודע בדיוק איפה הצילום, אבל בכל מקרה תאמינו לי שכך נראה המקום עוד לפני החפירה הארכיאולוגית. ואז מגיעה החפירה הארכיאולוגית שביצע יצחק מגן, קצין מטה הארכיאולוגיה ביהודה ושומרון, אגב חפירה מאוד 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 מושקעת, שלצערי, אני לא יודע, איכשהו נעלמה מהמחקר, אולי מכיוון שהמקום לא היה מקום מטויל, כן, ואנשים פשוט לא מודעים לשרידים המאוד מאוד ברורים ויפים שנמצאים כאן במקום. תוך כדי החפירה הארכיאולוגית עולה יצחק מגן על הקיר הזה, על שרידי הקיר הזה שנראו מעל פני השטח, ובעצם זה, אני חייב לעמוד כאן, סליחה, כן, כי זה הכיבוד הנכון, זה חלק מהקיר הגדול של המנזר שהקיף כאן את ההר בתקופה הביזנטית. לאחר שנהרס המקדש הפגן שעמד בתל ארס, כשהגיע לכאן, כן, זנון במאה פחות או יותר 484, זאת אומרת במאה החמישית לספירה, הוא מחליט להקים כאן מנזר גדול, מנזר מאוד מרכזי על שמה של אם האלוה, כן, שהיא כמובן מרים תאודוטוס או מריה תאודוטוס, כן, המנזר הוקם על ראשו של ההר. מה שאנחנו נראה עוד מעט, שהמוקד של המנזר הייתה כנסייה מאוד מיוחדת, כנסייה מתומנת, ונדבר על כך עוד מעט, כן, מדוע דווקא מתומנת בנקודה הזו. ובכן, תזכרו בבקשה את המטבע שהראיתי לכם קודם. מקודם להקמת הכנסייה הזו, כן, עמד כאן רק מזבח או שריד למזבח שהיה בראשו של ההר. זאת אומרת, המזבח הזה שנמצא כאן בחלק הגבוה של ההר, כן, זה שנראה כאן, הוא הדבר היחידי שהיה בעת שהנפיקו את המטבע הזה במאה השנייה, השלישית והרביעית, כן, לספירה. עמד כאן רק מזבח בודד. ואני כבר אומר את המסקנה, כן, ואז אנחנו מבינים מדוע הוקמה שם הכנסייה המתומנת, היא כנראה הוקמה סביב אותו מזבח קדום שעמד במקום, ולמה דווקא כאן היה מזבח, נדבר בהמשך. כן, הכנסייה, כן, היה אזור של, הוא היה אזור של בריכות מים, וזה מה שנעשה נמצא פה מאחורי הקיר הזה, ולצורך הבנייה הם פשוט לקחו את האבנים האלה, שמבנה אבנים מהתקופה ההלניסטית, אבנים של חלקים מהמקדש הקדום, שנראה את שרידיו עוד מעט, פרקו את כל השרידים הקדומים שהיו כאן, כן, השרידים מהתקופה ההלניסטית, ובנו את החומה פשוט עם אותם אבנים שסוטטו בתקופה ההלניסטית, כיוון שהאבנים לא סוטטו פה בצורה ישירה. אתם יכולים לראות, אבן אחת קטנה יותר, אבן אחת גדולה יותר, צריכים להשלים פה באבנים, צריכים להוסיף כאן וכדומה, כיוון שלא השקיעו כן, בחציבת האבנים, אלא פשוט לקחו מהשטח אבנים, אבנים התקופה הלניסטית, עם הבליטה המפורסמת שתמיד מייחסים אותה למבנה חשמונאי, מבנה הלניסטי. כן, עם אותם אבנים הם בנו את הקיר של המנזר שנראה כאן לפנינו, ואנחנו הולכים לאורכו של המנזר, בואו נעלה, רק נראה שאנחנו לא נמצאים בחומתה של העיר, אנחנו נמצאים בחומת המנזר, והעיר עצמה, כן, נפרסה למטה, פחות או יותר עד לעוקף של השכונה השומרונית, כן, עד לאזור הזה יש לנו שרידים של העיר. כל השטח שעברנו בו קודם, כולל החל מהמפעל תחינה, כן, שקודם עברתם לידו, מהמפעל תחינה אלינו, כן, נמשכו שכונותיה של אותה עיר גדולה, עיר הגריזים. מתחת לבתים הנוכחים, כל הבתים הנוכחים ישנם שרידים קדומים. הוא הצליח כולם התקופה ההלניסטית, הם קוראים ההלניסטית בראשו, וגם התקופה הפרסית, כלומר החל מהמאה החמישית לפני הספירה, וחלה בערס הגדול שביצע יוחנן הורקנוס, כן, בין שנת 128 עד שנת 112, למה אני מתלבט? כי
היא המטבעות האחרונות כאן משנת 112 לפני הספירה. אז עד שנת 112 מעשה יוחנן אורקינוס הרס לחלוטין את העיר הגדולה שהייתה כאן, ומאז היא לא נבנתה חוץ מהמזבח שהיה שם למעלה, כן, לא הייתה כאן עיר במקום הזה. אנחנו ממש בשרידיה של העיר הגדולה, עיר שכנראה נקראה בשם עיר הר גריזים, קריית לוזה. קריית לוזה מכיוון שהשומרונים, כפי שאמרתי לכם בהקדמה בלוזים, השומרונים רואים במקום הזה כמקום שנקרא בעת העתיקה בשם בית אל. ואם תזכרו בסיפור של יעקב, כן, נזכר ויקרא יעקב שם המקום ההוא בית אל, ולוז שם העיר לראשונה, לוז שקט, כן, לוז שם העיר לראשונה. אנחנו כבר מזהים את לוז בית אל הרבה יותר דרומה, כן, בגבול אפרים ובנימין. השומרונים מזהים את בית אל כאן, כן, וקראו לעיר הזו קריית לוזה. זה בגלל שהם לא עמדו בלוז, לקרוא להם לוז. עכשיו לבקש מכם לא הקשבה, אלא פשוט הדבר מאוד פשוט. ראיתם את הקיר של המנזר? ראיתם את הקיר של המנזר? עם האבנים שנבנו מהתקופות הקדומות, בוא נתעלם ממנו, מה אתם אומרים? כאילו לא קיים. זאת אומרת, כל מה שאתם רואים בשטח, מכאן והלאה, לא להתייחס. להתייחס רק מה שנמצא מתחת לקיר שראינו קודם. ואני עכשיו אתייחס, ועכשיו אתייחס לקירות האלה שנמצאים מתחת לקיר של המנזר הביזנטי. והקירות האלה הם הקירות עם האבנים המקוריות שנבנו במקום. אבנים שכפי שאתם רואים הם שונים גם מהאבנים ההלניסטיות. והקיר הזה שאתם רואים פה לפניכם, אולי נספר אנקדוטה מאוד מעניינת לגבי השומרונים. הקיר הזה הוא מקום מאוד מעניין אצל במסורת השומרונית. השומרונים נוהגים לעלות להר גריזים בדיוק במדרגות שעכשיו אתם עליתם בהם. זה מדרגות שנבנו לצורך העלייה לרגל להר גריזים, מהשכונה להר גריזים בשלושת הרגלים, בשלושת העליות לרגל. וכשהם עולים לרגל הם נוהגים לעמוד בדיוק כמו שאתם עומדים כאן, לשאת תפילה, להניב ספרי תורה ולהמשיך אל אבן השתייה לפי המסורת שלהם שנמצאת שם למעלה. ואנחנו שאלנו אותם, מה הסיבה שאתם נעמדים בנקודה הזו? אומרים, מה פרוש מה הסיבה? אלו האבנים, וזה בעצם בזמנו, כן, עד החפירה הארכיאולוגית, מה שנחשוף זה האבנים האלו. כן, זה לא היה חשוף, אבל האבנים למעלה היו חשופות מעט פני השטח. ואלו הסבירו לי שהאבנים האלו שחשופות מעט פני השטח, הם 12 אבנים שאותם הביא יהושע מן הירדן ושמו אותם כאן. אז הם קראו למקום מקום 12 האבנים, וגם במשך שנים רבות רשות העתיקות, רשות הגנים שהעמידה כאן שלט, מקום 12 האבנים. איזה אבנים? אלה שאתה רואה בקיר פה למעלה. בימין בא יצחק מגן, חפר את האבנים, והסתבר שמדובר בחלק מקיר. קיר שהוא חלק ממבנה שנמצא שם מאחור. ובקדמתו של המבנה הזה נמצא עוד קיר, הקיר שעכשיו אני נשאל עליו. שהוא קיר שברור שנבנה בצורה מאוד מאוד מסיבית. אתה שואל את עצמך, למה לבנות שני קירות? כן, אחד קיר שנמצא פה מאחור ואחד קיר שנמצא כאן. ואתה מבין שהקיר הזה בעצם קשור לאלמנט אחר מאשר הקיר שנמצא פה מעלינו. וכפי שאתם תראו בהמשך, הקיר שמעלינו הוא הקצה המערבי של מבנה גדול שלפי ה... תראו שריטבייר, כן, הוא המבנה הזה, והקצה של המבנה הזה, הקצה המערבי פירושו הקצה הזה, כן, אתם איתי? כן. הקצה כאן, כן, הוא המבנה שנמצא כאן מעל, או בצילום אוויר, שימו לב, הקיר של המנזר זה הקיר מעל, הגג של הסככה, אתם איתי? כן. הגג של הסככה זה הגג של למעלה, והקיר פה מאחוריי, הקיר שהם קראו לו קיר 12 אבנים, זה הקצה של מבנה גדול שפה מסומן בצבע צהוב. פעמים אחרות, איזה קיר זה? תאמרו לי אתם. הכותל המערבי. של? של השומרונים. של השומרונים. מה שנשאר להם.
כלומר, אם אתם מחפשים את הכותל המערבי של המקדש השומרוני, אז זה הכותל המערבי של המקדש השומרוני, ובקדמתו ישנו קיר נוסף, נקרא איזה קיר הרבית. כן, קיר הרבית שתחם את כל המקדש השומרוני שנמצא כאן מעל. זה הקירות האלה בו זמנית? מה? כן, עכשיו, הקיר הזה, תשימו לב, זה לא אבנים הלניסטיות שאתם הכרתם כן למעלה. מסתבר שהקיר הזה הוא פרסי, זאת אומרת, נבנה במאה החמישית לפני הספירה, זאת אומרת, זה ההתחלה של המקדש השומרוני, ואחר כך, כן, הקימו מעליו עוד תיקון מסוים בתקופה הלניסטית, וגם הקירות שם הם קירות מהתקופה הפרסית, כן, יצחק מגן טוען שראשיתו של המקדש הזה, שלפחות לפי יוספוס, הוא דומה לבית המקדש שהיה באיפה? בירושלים, כן, כדבניתו, כן, למבנה שהיה בירושלים, כן, זה המבנה של המקדש השומרוני שנמצא מתחת למנזר שאתם רואים כאן. אנחנו רק נעלה הסככה ותביטו עליו מלמעלה, ואני מאמין שגם תבינו את זה יותר טוב. רק נסיים שחלק גדול מהשרידים של אבנים שבהם יש כל מיני ביטויים למקום כמקום מקודש, נתגלו פה מאחורינו, כן, האמן שעליה כתוב, כן, אשר יקריב דליה, זה יקריב דליה בר שמעון אלוהי, ועל בנוי, כן, על אבנה וכו', כן, שהוא יקריב על נפשו ועל בניו, לזיכרון טוב לפני האלוהים, האבן הזו זו אחת האבנים שנתגלו בשטח שפה נמצא מאחורינו, אשר הקריב המרים על עצמה, כן, גם נתגלו מאחורינו, אשר הקריב יוסף על אשתו ועל בניו, איפה? במקדש, כן, במקדש, האבנים האלו נתגלו ממש בשטח, כן, צמוד לשטח שנמצא כאן מאחור, וכאמור, ברגע שאתה עובר את הקיר הזה, אתה נמצא למעשה בהר הבית של השומרונים. איפה אבנים? חלק ברוקפלר וחלק במנזר השומרוני הטוב. זה המשך, המשך. לא היה ירס, כן, בין לבין לא היה ירס. איך אתה רוצה שנעלה עכשיו? אז קודם כל הערה. כמו שבהר הבית בירושלים ישנו רחוב צמוד חומת הר הבית, רחוב צמוד הכותל, חוף קדום אני מדבר, כן, אותו רחוב שנגלו בתחתיו אותה אבן שנפלה מהפינה למעלה, כן, זה לבית התקיעה לאח, כן, אולי כנראה להכריז, כן, וכדומה. כמו שבהר הבית היה רחוב שהפריד בין הבתים של העיר לבין הר הבית, גם כאן הקפידו השומרונים בזמנו לעשות רחוב רחב כדי סדר גודל כזה של 10 עמות, כן, משהו כזה, כ-5-6 מטרים בין החומה לבין האזור הבנוי של הבתים, והרחוב הזה למעשה נמצא מסביב למה שנקרא הר הבית. אז כאן יש לנו מבט אל אחד הבתים של השכונה, נקרא את השכונה של אנשים מאוד עשירים שגרו כאן, וכולם גרו למעשה במה שנקרא בתי חצר. בבית עצמו ישנו חצר, כן, זה המעשה אני צריך להחזיק את זה הפוך, כן, אבל כדי שתבינו, כן, ותקחו ימין שמאל, תקחו, כן, במבט ראי, כן, אז יש פה את החצר הזו שנמצאת פה במרכז. מן החצר עצמה ישנה כניסה לאיזשהו פרוסדור שמוביל מערכת חדרים בצד אחד, ומבנה גדול שנמצא כאן. יש לנו פה מדרגות, אתם רואים? חדר מדרגות שעולה למעלה ועולה לקומה שנייה. אנחנו נמצאים בגובה של הקומה השנייה של הבתים, ואפשר לראות שם מספר אבנים של הרצפה של הקומה השנייה. אתה תצביע שם בבקשה לאבנים הבולטות, הנה הוא מצביע עליהם, כן, האבנים הבולטות של הקומה השנייה, כך שמדובר במבנים דו-קומתיים לפחות, מסביב לאותה חצר מוצלת, כן, שנמצאת כאן במקום, עם חדרים נוספים שנמצאים עד הנקודה שבה עומד הצלם.
פחות או יותר זה האזור של המבנה הגדול, המבנה, נקרא לזה, מבנה מאוד מכובד, אפילו היה מישהו שרצה לקרוא לו מין ארמון, אני קורא לו כן בית כהנים עשירים שנמצאים כאן בסמוך להר הבית של השומרונים. בקומת הקרקע של המבנה, כלומר בקומת המרתף אולי, היה בית בד, כן, שאתם רואים פה לפניכם, שיש לו פה את הים והממל, כן, האבן, האבן שממוללת, האבן ששוברת את הזיתים, כן, שנמצאת פה לפנינו, עכשיו שחזרו את זה ושתי מערכות של קורות לחיצה. מה פירוש קורות לחיצה? כן, תצביע בקשה על הנישה, זה שנכנסת, כן, תצביע בקשה על הנישה שנמצאת, כן, מאחוריך. מדובר במערכת של קורות שעליהם תולים, שעליהם תולים משקולות, והמשקולות עצמם, כן, לוחצים על גבי הקלים, שימו לב למה שאני מראה גם כן ברעים, תסתכלו, כן, יש שם, אחר כך תיכנסו, תוכלו לראות שיש פה נקודה של גומחה לקורה, קורה שהייתה תלויה בין שתי בתולות, שני האבנים הגדולות, כן, שהוחזות בה בשני הצדדים, בור שעמד מתחת, שממש מתחתיכם, ומשקלות שנמצאים שם, שאחזו באותן קורות. בדרך כלל אתה שובר את הזיתים במשך כרבע שעה, מטעין את הקלים, כן, שמטעין את הזיתים בתוך הקלים, בתוך סלים שטוחים, שם את הסלים מתחת לחלק האחורי של הקורה, בין שתי הבתולות, כן, והקורה יורדת במשך כשעה על גבי הקלים, וסוחטת את המוהל, כן, אל תוך הבור שנמצא מתחת, ואחר כך שמים אותו באגנים, אתם רואים מולכם, כן, מקומות שיש בהם טיח, אלו אגנים שבהם שמים את המוהל, ולאט לאט השמן צף למעלה והמוהל שוקע. מעניין שלבית הבת הזה היה גם מקווה טהרה בכניסה, תתצביע בבקשה למקווה הטהרה, כן, אתה עם התיק הכתום, אתה עם התיק הכתום, תצביע בבקשה למקווה הטהרה, כן, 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 במקום שאתה מצביע מימינך, יש שם מקווה טהרה, מקווה טהרה אצל השומרונים, זה יכול להיות סתם אמבטיה, אין להם 40 שאה ואין להם את כל הדינים הללו, כן, אמבטיה של מי שמים שאתה צריך לטבול בה. למה צריך מקווה טהרה בכניסה, כן, או שני מקוואות טהרה, או שני מקוואות טהרה מבחינתם בכניסה אל בית הבד? והתשובה, כנראה השמן היה מיועד למקדש, כן, לצורך המנורה שהייתה במקדש, אם הייתה מנורה אני לא יודע, אנחנו גם מקורות לנושא הזה, כן, על כל פנים השמן נעשה בטהרה ולכן ישנה בריכת טבילה בכניסה למקווה. עכשיו חברים, תשימו לב, תשימו לב להישברות הפנטסטית הזו, אני לא מכיר בארץ הישמרות פנטסטית כזו מהמאה הרביעית לפני הספירה, זה לא יאומן. כן, יש פה ממש הישמרות, כל הקומה הראשונה נשמרה כמעט לחלוטין, אין פה שרזור בכלל. ובקומה השנייה יש לנו כאן מעט הישמרות, כפי שאתם רואים פה לפניכם. החדר השרוף הוא מעניין וברתק, כי בחדר השרוף הזה נגלו מטבעות משנת 112 לפני הספירה, זו השנה האחרונה שבה כנראה התקיים האתר שנהרס על ידי יוחנן אורקנוס. אז ככם, יוחנן אורקנוס מציע לקבוצות שאינן קבוצות של יהודים להתגייר. הייתה קבוצה גדולה מאוד שהתגיירה בדרום הר חברון ובאזור מרשה, קוראים לה בשם האדומים, כן, שהפכו להיות חלק מעם ישראל עד היום הזה, כל אחד יכול להיות שהוא מצאצאי אותם אדומים. הייתה קבוצה בצפון שקוראים לה בשם האיתורים, הם ישבו בחלק הצפוני של הגולן במורדות החרמון, גם הם התגיירו, והייתה קבוצה אחת שלא הסכימה בשום פנים להתגייר, וכמובן הקבוצה של השומרונים. וכתוצאה מכך יוחנן אורקנוס עלה והרס את העיר השומרונית ואת המקדש השומרוני שהיה במקום, למעשה הוא הרוס עד היום הזה. אז מי שרוצה, כן, יכול להיכנס ולעשות לו סיבוב בתוך הבית הזה. יש פה שאלה שאני כבר אענה עליה מיד כדי שלא תבלבלו לי את המוח.
אבל אתם רואים, יודעים שישנו מדבר פלסטיני, כן, מאוד מאוד חשוב, שנקרא מוניר אל-מסרי. מוניר אל-מסרי בתקופת האינתיפאדה השנייה החליט שהוא בא לתת תעסוקה ל-700 עובדים, 700 פלסטינאים משכם, ואז הוא החליט להקים לעצמו בית קטן, כן, מה שנקרא בית קטן בערבה, עם בריכות ועם מערכת של גנים שעליהם הוא מתעתד להביא כל מיני חיות אקזוטיות שהסתובבו שם בכאלף דונם שיש לו מתחת למבנה. והבית, כן, בדרך כלל עומד די שמם, הוא מגיע לכאן, הוא עצמו, אני חושב, הוא לא נפטר עדיין, כן, הוא בן 90 ומשהו, הבן שלו בנה את העיר הפלסטינאית, כן, ליד רמאללה, העיר שנקראת אל-מוראבי, ובהחלט הוא ברוב העסקים שלו בארצות הברית, יש לו עסקים בלבנון, כן, וכדומה, ויש לו מה שנקרא בית קיץ חמוד שהוא מגיע לו לפעמים. וקיבלתם הקדשה אישית? השם שלו מוניר אל-מסרי. בשכם יש שתי מספר משפחות מרכזיות, המשפחה הגדולה והעשירה, משפחת אל-מסרי. האבא שלו היה שר האוצר בירדן תקופה מסוימת לפני ששת הימים. הוא אחד מהמשפחות החשובות בשכם, יש בשכם משפחת אל-מסרי, שמשפחה, כן, נקרא זה, משפחה שהגיעה ממצרים, ומשפחה מאוד מבוססת כלכלית. ישנה משפחת שקה, ישנה משפחת לינדי, וישנה משפחת טוקן, כן, אלו ארבעת המשפחות שמרכיבים היום את העיר שכם. המשפחה העשירה ביותר זה משפחת אל-מסרי. הוא גר בארצות הברית? הוא גר בארצות הברית. אתה רוצה לספר לנו על הביקור שלך אצל מונים? חצי דקה. נשמח לשמוע. הוא נקרא, הוא נמצא בשטח. מי שרוצה לשמוע, יעקב ביקר אצל מוני, אז יש לו סיפור מעניין לספר. כנראה ביקש ממני לדבר קצר, אז אני לא אדבר דקה, אלא חצי דקה, שלום. לפני כמה שנים היה לי ויכוח עם חבר, אם נצליח לבקר אצלו בבית או לא, לא משנה את הרשימה של האנשים שהיו לפני זה ואחרי זה. ובאחד זבח פסח הוא הגיע, וניגשנו לדבר איתו, הוא אמר בשמחה, תבואו, נדבר איתכם, הוא חושב שאנחנו עיתונאים. אז הגענו אחרי זה לביקור עם איזשהו עיתונאי ממשפחה, והיה שם איזושהי כתבה נחמדה על היחס שלו לישראל. הוא רצו שהוא יהיה נשיא, אני חושב שהוא נמצא שם יותר מבקיץ, הוא נמצא שם די הרבה. יש את הנכדים שלו שחיים שם, אמנם יש לו ילדים וילדות שנמצאות בארצות הברית בלימודים, אבל יש לו בן מהנדס, עוד בת שם, לא זוכר מה לומדת, ואיכשהו הכירו משם. בכל אופן הוא נמצא, הוא מאוד מאוד מיליטנט. משפחת אל-מסרי זה מצחיק, השם של זה לא צריך דובר ערבית כדי לדעת שזה יפה מאוד, ומשם הוא מגיע, הוא גם לא מקומי. משפחה עשירה, נכון, אחיין שלו באשר בונה את רוואבי, הוא יותר אנטישמי, אבא כלא ישראלי בניגוד אליו, והוא לא דובר עברית בכלל בכלל בכלל. אחיין שלו, איך? כן, האחיין שלו דובר עברית ולא מסכים לדבר כי הוא יותר אלים ממנו. הוא כן חושב שהוא רוצה שלום, הוא לא רוצה את נשיא כי הוא מרוויח מספיק כסף בלי זה, לא משנה, יש לו המון תיאוריות. הבית בפנים הרבה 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 הרבה, ואני אגיד את זה חצי דקה ואז אני אסיים את הזמן שלי, יותר מוזנח מה שנראה בחוץ. באמת, מטבח שאף מסעדה לא חוקית בישראל לא תחזיק את זה, מטבח מוזנח וכדומה. יש לי תמונות ודברים של זה, פגשתי עוד פעם אחרי זה, שלח לי ברכות לחתונה, הוא פגש אותנו אז בזבח פסח, לא זוכר מה, אבל הוא רוצה, גם לפני 7 באוקטובר ידעתי שהוא רוצה לעשות לנו מה שכולם רוצים לעשות לנו. רק כשעברתי את המחסום לבית שלו בפעם השנייה או השלישית, אני לא זוכר, אחרים חשבו שאני מבריח סמים, אז מי שרוצה יש שם, אני לא יודע אם בצד הישראלי או השומרוני של המעבר. תודה על הסדרה, תודה לעמיתים, לאלקנה, ותודה על הדרכות לאריה. מיום רביעי ועד שבת. רגל גרש האחים, מראש הררי קדם וממגד גבעות עולם. ראש הררי קדם. אנחנו מניחים שלפני הקמת המנזר הביזנטי, מבחינת השומרונים, ראש הררי קדם היה מזבח שעמד שם. אבל מאז שהוקם המנזר השומרוני, המנזר הביזנטי, הם חיפשו את מה שנקרא ראש הררי קדם במקום אחר, ומצאו את זה במשטח הישר שאתם רואים פה לפניכם. מבחינתם של השומרונים, זוהי אבן השתייה, זה המקום של המזבח של האדם הראשון, זה המקום של המזבח של אנוש שעמד כאן, מזבח של נוח עמד כאן, תיבת נוח נחתה כאן, מזבח נוח הוקם כאן,
חלום יעקב שקרא למקום בית אל לוז, שמהר לראשונה היה כאן, על האבן הזו, והדבר החשוב ביותר, כאן עמד המשכן. המשכן הראשון של עם ישראל שהוקם כאן, עד שבא איש, איש קשה בשם עלי, ורב עם הכהן בוזי, ולקח את המשכן והקים אותו בשילו. מבחינתם של המסורות השומרוניות, שזה לא כתורה שומרונית, אלא מסורת שומרונית, כאן גלו על המשכן. אם תשאלו את המהים, דואב בריזים נבנה את פעם מקדש? לא ולא. כי המקבל את רק מה שכתוב בתורה. בתורה לא כתוב מקדש כמבנה, בתורה כתוב מקדש כאוהל. ואף פעם לא היה מקדש. כלומר, השומרונים למרבית הפלא לא מאמינים שמה שאני מספר לכם הוא נכון. נכון, אבל מבחינתם, כיוון שהתורה מתארת בפרשת תרומה תצווה ובהקת פקודה היא מתארת אוהל ולא מתארת מקדש, אז מבחינתם זה לא יכול להיות מבנה בנוי, זה חייב להיות אוהל. והאוהל עצמו במסורת שלהם עמד כאן. אז השומרונים לא מאמינים שגם עמד כאן מקדש, כמו שאני אספר לכם, אבל מה לעשות, יש לנו מקורות אחרים מחוץ למקורות השומרוניים שמדברים על מקדש שהוא קם כאן, ובואו נמשיך. איך היה כזה? ונדבר על המקדש. כאן בגרסת היהודים. בגרסת היהודים עומד פה מקדש, והר הבית, כן, שהראיתי לכם קודם, מה שנקרא המבנה של הר הבית, ממשיך בקיר שהלכתם לאורכו קודם, והקיר הזה מגיע עד לנקודה הזו. כן, זאת אומרת, הקיר של המבנה הגדול, אני אקרוא את הספרות הקלאסי, אני משאיר אותו, כן, הקיר, זה לא בעיה, כן, אנחנו לא טיפשים, אנחנו מבינים, יש פה קיר, כן, שרץ לכאן, והקיר עבר שם המבנה הגדול של איזה, שהוא מגדל שמירה בולט. הנה המשכו של הקיר, אתם רואים אותו לפניכם, הנה הקיר יורד לכאן, מבצע פינה, אבל נמשיך עוד למטה, ומבצע פינה שנייה. כן, זה נכון, יש פה פינה, ועוד איזה היקף, וקיר שנמצא פה לפניכם, וישנו עוד קיר שנמצא למטה. הקיר שנמצא למטה זה הקיר של הר הבית, והקיר הזה פה לפניכם הוא קיר מה שנקרא המקדש, הוא משתלב עם מה שנקרא קיר המקדש, חומת המקדש עצמו, המקום המקודש, המקום שטמאים לא יכולים להיכנס אליו, וגם כאן, הקיר הדרומי כמובן, ובין לבין להערכתו של יצחק בגן היה שער, שהוא לא חשף אותו. הוא גם מסרטט אותו בנם בסרטוטים, אבל הוא לא חשף את השער. בנקודה הזו עומד איזשהו מגדל שמירה, שצמוד לו מבנה ענק, תראו כאן מאחור, אתם רואים, צמוד לזה המגדל שלנו, וצמוד לו מבנה, אתם רואים אותו פה עם הגג, כן, צמוד לו מבנה גדול מאוד, שיש לו חצר בקדמתו, בחצר זרוקים הדלתות של המבנה, תראו דלתות אבן אדירות, כן, כמו הדלתות של הכניסה לקברי בית שערים, כן, דלתות אדירות שנמצאות בכניסה למבנה עצמו, כלומר המבנה היה עם דלתות אבן, והמבנה עצמו מטווח בטיח מקורי. חברים, תסתכלו בבקשה ממולכם, הטיח המקורי, טיח מהמאה הרביעית לפני הספירה, 2400 שנה משתמך פה טיח בתוך המבנה הגדול הזה. ובכן, עוד פעם, מגדל שמירה, זה המבנה הקטן שקשור מתחתנו, ומאחוריו המבנה הסגור הגדול עם החצר, כן, שנמצאת בקדמתו, ובין החצר לבין החומה עצמה ישנם מין חדרים תת-קרקעיים, כן, שכנראה מעליהם, כן, נבנו עוד מערכת של חדרים, נקרא איזה דשכות של המקדש סביב החומה שהקיפה את המקום המקודש. להערכתו של יצחק מגן, המבנה הגדול הזה אולי הוא מה שנקרא מושב הסנהדרין של השומרונים, שבין קודש לחול, שבין האזור שלא מקודש לבין האזור שיותר מקודש, כן, אז זה היה החצר המפוארת של המקום, או שזה שהוא יודע איזשהו מושב חשוב אחר שהיה כאן, אבל ברור שזה לא חדר סתמי, כי חדר כזה עם טיח, כן, מבנה כל כך מסיבי
זה לא נבנה סתם, כן, כחדר פשוט, מה גם שהוא לא נתגלה עם כלים, כדי נקרא את זה כלי מחסן וכדומה, אלא כלים יחסית עדינים, כן, קערות, פקים, פקיות וכדומה, דבר שאומר שהוא לא שימש כמקום מחסון, אלא יותר כמקום, כשימוש לצרכים ציבוריים אחרים. התגלו פה כשנים? נדבר על זה בדיוק בהמשך, זו התחנה הבאה שלנו. אז אנחנו מתקדמים פה תוך נקרא איזה ההר הזה, אחרי שהיינו לו חומת ההר, חומת הרבון, אנחנו הולכים אל הבית עצמו. בואו נעבור. הנה, אנחנו עכשיו נכנסים לאזור המקודש. כלומר, ברגע שאתה עברת את החומה הזו, נקרא איזה חומת הרבון, אתה נכנס לאזור המקודש. תוחמת את המקדש עצמו. עכשיו להזכירכם, מי שלא היה בשיחת הזום, אנחנו מתעסקים, אנחנו עוקבים אחרי המבנה, כי אנחנו מניחים שהוא המבנה שהיה גם בהר הבית בירושלים באותה תקופה. למה חשוב לי לעקוב אחרי מה שהיה בהר הבית באותה תקופה? כיוון שאין שום סיכוי שאני אמצא אי פעם את חומת הר הבית בימי הבית השני. כן, מה זה אומר? אורדוס הרי שינה את כל המבנה של הר הבית בירושלים, וכיוון שכך אין לנו סיכוי למצוא את מה שהיה אז בירושלים. עכשיו, המשנה במסכת בידות כותבת שהר הבית גודלו, 500 אמה על 500 אמה, בשפה שלנו 250 אמה על 250 אמה. סליחה, 250 מטר על 250 מטר. ואז אתה שואל את עצמך, כן, איך זה יכול להיות? הרי האורך של החומה המערבית של אורדוס הוא 480 מטר, והאורך של החומה המזרחית של אורדוס הוא 430 מטר, והאורך של החומה הדרומית 310 מטרים, והחומה הצפונית, אני לא זוכר, גם כן בסדר גודל של 300 או 290 מטר. זה לא מתאים למה שכותבת המשנה. תשובה, אורדוס שינה את כל מה שהיה ברוב ימי הבית השני, כן, ואני פה בא למקדש השומרוני ומצפה למצוא פחות או יותר את מה שהיה קיים בימי הבית השני, באותו מקדש שאין לי שום סיכוי למצוא אותו. אז יש לנו את החומה שמקיפה את הר הבית מסביב, ויש את החומה של המקדש עצמו, המקדש הפנימי. החומה של המקדש הפנימי, השחזור הזה הוא שחזור מאוד בעייתי, כן, יש בה הרבה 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 דמיון שריתמהם, אבל בואו, העיקרון, כן, עיקרון ברור, כן, זה מה שנקרא חומת המקדש. והנה חומת המקדש, חברים, אחרי שראינו את חומת הר הבית שם, מתחתנו חומת המקדש, כלומר החומה הדרומית, החומה הזו, כן, החומה הדרומית, שלמעשה זה הקיר הזה. אפשר לראות השלב הפרסי, שזו החומה התחתונה, ואפשר מתחתי השלב ההלניסטי, שזו החומה היותר מאוחרת. ומעליה, היא מובשת על החומה הפרסית, קצת מוטה, כן, שהחומה הפרסית משמשת לה כבסיס, כן, בנקודות מסוימות. ובינינו לבין חומת הר הבית ישנו משטח שנחפר בכמה ריבועי ניסיון ידי יצחק מגן. מסתבר שהמשטח הזה הוא משטח ריק משום מה, מלא באפר ואפר. פירושו, אז שתי אפשרויות לעניין הזה, או שאת האפר ששימש לקורבנות, כן, זורקים למה שנקרא במקום הדשן בנקודה הזו, אבל נראה יותר שזה המקום שבו אוכלים קודשים, שבו הכהנים אוכלים את הקודשים, הרי חטאת הכהנים אוכלים, נכון? איפה הם אוכלים? הם צריכים לאיזה מקום מסוים, כן, לעשות לעצמם את המנגלים, את האוכל וכדומה. במשטח הזה נתגלה כמות אדירה של אפר, והעצמות שרופות, לא שרופות לחלוטין, מה שנקרא עצמות מזבח,
אלא עצמות חרוכות, כן? זאת אומרת, זה היה משטח יותר של אכילה מאשר משטח של שריפה. אז אם אנחנו ככה מתארים לעצמנו מה היה כאן בתקופת המקדש, אז פה יושבים להם הכהנים באיזה שהם כל מיני נקודות, כן? וכל אחד אוכל את, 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 את הקורבן, כן? שאותו ישראלי, כן? הקריב במקדש. אפשרות נוספת היא שגם הישראלים יכולים להיכנס לכאן, כי עדיין אנחנו לא נמצאים מעבר לחומה הפנימית של המקדש. איך זה משתלב עם החלק הזה שם? אז כנראה, החומה הזו, אם שמת לב, כן, עוברת שם, עושה סיבוב ימינה, מאחורי הבוחרי הבניין, הרי הסנהדרין יושבת בין קודש לחול, נכון? בין המקום של ההר, זאת אומרת, זה תוחם את, את הקיר הפנימי של אותו מבנה גדול. זה הולך ישר, ישר. לא, זה הולך ישר, זה מקיף. מעבר החומה שהיינו קודם בחומה החיצונית, אחר כך עמד המבנה הזה הארוך של הסנהדרין, קראנו לו, אז הקיר הפנימי של הקיר הצפוני של מבנה הסנהדרין הוא למעשה המשך הקיר הזה. הקיר הזה. וזה מחוץ. זה מחוץ. מה זה מחוץ? זה בתוך הר הבית, אבל מחוץ למקום המקודש. בואו נעלה בתוך כדי העלייה במדרגות, תביטו שמאלה לקודש הקודשים. הקודש הקודשים נמצא מתחתיכם. מדוע הם לא מזהים אותו עם המקדש ומתי הפסיקו לזהות אותו עם המקדש, אבל כיוון שאין להם מסורת כתובה אז קשה מאוד לעקוב אחרי הדברים. נתחיל ברעיון. אז ראיתם את המטבע שהצגתי לכך בתחילת הסיור, ואמרנו שיש כאן כנסייה מתומנת. כולם רואים, לא צריך להיות חכם גדול כדי לראות את השרידים של הכנסייה המתומדת, כן, שנפערה כאן, נפערה גם בשנות סוף שנות ה-40, כן, על ידי חוקר בשם שמיט, שחשף פה את כל המסדר והכנסייה המתומנת. אני רוצה להזכיר שכנסייה מתומנת אין לנו הרבה בארץ, כל הכנסיות המתומנות הן סביב מקום מאוד מאוד חשוב. לדוגמה, כנסיית הקטיסמה במורדות רמת רחל, כן, עם ישראל האבן שבה ישבה מרים בדרכה, כן, לבית לחם, בדרכה ללדת את, את ישו. כנסיית הנשיאה המתומנת יש לנו בהר האושר, סביב המקום שבו עמד ישו, כן, ודיבר את דבריו, או נשא את נאומו. כנסיית המתומנת יש לנו בכפר נחום, סביב הבית של פטרוס, כן, שמעון פטרוס. כן, יש כנסיית מתומנת שקיימת עד היום הזה. והשאלה הגדולה היא, למה הוקמה כאן כנסייה, אגב, מסביב לאבן השתייה בירושלים, כנסייה מתומנת שהפכה להיות למסגד עומר, כן, מסגד כיפת הסלע, שלמעשה היא כנסייה מתומנת. כנסייה שהפכה להיות מסגד. זאת אומרת, אנחנו מבינים שכנסיות מתומנות יש לנו סביב אלמנט מאוד מאוד חשוב, כן, אלמנט מרכזי סביב. איזה אלמנט הקימו כאן כנסייה מתומנת? אבן השתייה. התשובה, כנראה אבן השתייה המקורית שעליה עמד המזבח, אותו מזבח שראיתם באותו תליון או באותו מטבע
שעומד כאן בראשו של הר גריזים, כן, מזבח שהוא שריד למסורת של המזבח הקדום השומרוני. אז אכן באמצע המתומה נראה לכם, להצביע אחר כך, כן, על שרידים של מזבח בגודל של 2.5 מטר על 2.5 מטר, במילים שלנו, כן, 250, 500 על 500, כן, שנמצא שם במרכז, שכנראה הוא היה המזבח המקורי שהוקם במקדש. אז אם כאן עמד המזבח, איפה היה המקדש? להנחתו של יצחק בגן, כיוון שבחלק המערבי של ממש בצד מערב התגלו שרידים של המבנה הגדול הזה שבתוכו נגלו אותם כתובות שהראיתי לכם קודם, ההנחה שלו שהקיר המבנה הזה הוא למעשה הקצה של המקדש, מה שנקרא קודש הקודשים, וההיכל של המקדש, אותו אזור של ההיכל, ריפר שירזה פה גם אולם, אני לא יודע אם היה פה אולם, לדעתי אין מקום אפילו אולם, אולם זה לא מקום שנזכר בתנ"ך, כן, זה תוספת של שלמה. אז עומד פה מבנה ארוך, כן, מבנה ארוך שמתחיל מהחדר המרובע שנמצא כאן מצד שמאל, פנימה מתחת למבנה של המנזר הביזנטי, ולצערנו אנחנו אין לנו שום סיכוי לראות, כנראה לחפור בעת הקרובה, כיוון שהכנסייה האורתודוקסית אינה מתירה לנו לחפור מתחת למבנה של המנזר הביזנטי. אז אנחנו נתורנו למעשה בשאלה, כן, לסיכום הדברים, יש לנו פה תחום של הר הבית שהזכירו לי קודם שאני צריך להראות את הפסוק ביחזקאל, שאולי יותר חשוב ממה שציינתי במסכת מידות, כן, אותו פסוק ביחזקאל שמדבר שהר הבית יהיה 500 ב-500 מרובע סביב ו-50 אמה מגרש לא סביב. זאת אומרת, אנחנו ראינו את מה שנקרא חומת הר הבית, בתוכו ישנה החומה של המבנה של המקדש עצמו, והמקדש עצמו הוא מבנה מרשים ביותר, שלפחות סביביו המערביים, כן, די ברורים, של מבנה גדול מאוד, ובקצה הגבוה המזרחי של המבנה עצמו עמד המזבח. כיוונו של המבנה בדיוק כמו כיוון בית המקדש בירושלים, גם בית המקדש בירושלים פונה מצד מזרח לצד מערב. הגודל של המבנה מבחינת הקיר שלו הוא כ-10 מטרים, או במילים שלנו 20 אמה, וזה מתאים למבנה דווקא של מקדש שלמה, כן, שגם שם האורך של הקיר היה 20 אמה, 10 מטרים, כך שלפחות כמה וכמה אלמנטים הם דומים למה שאנחנו מכירים במקורותינו לגבי המקדש הקדום. סיכויים? כן, אנחנו נמצאים פה בתוך הסככה הזו, חזית המבנה נמצאת פה לפנינו, המבנה עצמו מבנה מרובע שיש לו היכל ודביר, היכל וקודש הקודשים, שרזור ריטמר שגם שרזר לו אולם, כלומר אולם כניסה, לקוח כנראה מתוך עניינים שלא קשורים למבנה הזה, ומאחור, ממש במרכז המתומן, עמד מזבח, כן, וכבש עלה אליו מצד דרום. אוקיי? אז בואו ניגש לראות את המבנה המתומן והכבש, ובזה נסיים את הסיור כאן. מה? הכבש מהריבה לא מצד מערב. מה הנוצרים רצו פה? מה? מה הנוצרים? מה זה חשוב להם כל כך המקום הזה? לפי דעתה, מבחינת המסורות הנוצריות, לא מצאתי מסורות שקשורים לנוצרים, זה קשור יותר למסורות קדומות שיש פה מקום מקודש במקום הזה. תעשו לדקה את השומרונים. איך זה מסתדר השומרונים מסתירה שבו... אבל אני לא הכי נושא, חייב אותם. לא מסתדר, כי מבחינתם כל היום לא יכול לברך כמה שאני מסתדר. אבל לא, לא מכירים את זה מקודש. הם עולים לפה כל הזמן. האפסוס נמצא בצד מזרח, ממש מול הכניסה, אבל במרכז ישנה מערכת של עמודים, רואים פה את הבסיסים של העמודים כאן מסביב, סביב מקום מסוים שאני למעשה עומד עליו. המקום הזה הוא מבנה, יותר נכון מתקן, שרואים את הבסיס שלו, שאורכו כ-2.5 מטר, וכנראה שכאן עמד גם כן כ-2.5 מטר, כלומר במילים שלנו 500 על 500 בדיוק כמו התיאור של המזבח והמשכן. גובהו כנראה היה כמו שכתוב בתורה
שלוש עמות קומתו, כלומר דודו צריך להיות מטר וחצי בסך הכל, כן, קצת יותר בערך עד כאן, כן, הגיע הגובה של המזבח שעמד כאן, ולמה הוא לא מוסט מהמרכז, למה לא בנו את הכנסייה המתומרת סביב הנקודה הזו, כי אחד הדברים החשובים זה הכבש, על דבר המשך הסלע שאני עכשיו הולך עליו, על הכבש, כן, על הכבש אל הלבו של אותו מזבח שאתם רואים אותו פה. אז אם נסכם, הם בנו את הכנסייה המקומנת סביב המזבח הקדום של המקדש שעמד ממול. ההנחה היא כן שהקיר שנמצא כאן הוא כנראה ההתחלה או הסוף של הקיר של המבנה הגדול של המקדש שנמצא מפה ועד אזור קודש הקודשים שראיתם את הקצה שלו בחלק המזרחי, אבל כמובן שכאן לא הייתה בכלל חפירה, אז אי אפשר לדעת מה בדיוק היה כאן. אז יש פה כמה מבנים סביב, ישנם מספר בורות מים מתחת למשטח שאתם עומדים עליו, יש כאן בקיסטריום, כן, מקום הגדלה, תצביע עליו בבקשה, כן, ממש מתחת זה הבחור עם הכחול, כן, יש לנו מקום הגדלה, כן, בנקודה ההיא, כן, בקיסטריום, סך הכל כנסייה מאוד מפוארת, מאוד יפה, כפי שראיתם גם בשלזור, כן, שעומדת סביב כנראה לקום המזבח הקדום שעמד כאן. שאלות. המבנה שם, מה הוא? מה? עכשיו, איש יספר לכם, לפני, כשאנחנו הגענו למקום, כן, עד התחלת החפירות האלה, כן, בסוף שנות ה-90, הדבר הכי שעמד כאן זה כמובן החשיפה של הכנסייה והמיזר של סביבתה, ומגדל אחד של הכנסייה, כן, במגדל אחד של אותו המנזר הקימו המוסלמים מבנה גדול עם כיפה והוא נקרא בשם שייח ראמים. לפי המסורות השומרוניות המוסלמיות, כן, זה קשור לאיזשהו שייח שישב בבורים, בכפר בורים, כן, במקום הזה מקודש לאנשי הכפר בורים שנמצא מדרומנו. אבל אנחנו יכולים לקשר אותו בשם רמם דווקא לחמור, כן, רמם בערבית פירושו חמורים וגמלים וכבשים וכו' וצאן, אז יכול להיות זה בקשור איכשהו לשם, כן, חמור עד לשכם, או בעניין אחר, כן, קנו את חלקת השדה של יעקב במאה כסיתה, מה זה כסיתה? כבשים, כן, וקנו אותו במאה כבשים, כלומר יש איזה קשרים שאנחנו יכולים לקשר אולי, כן, השם המוזר הזה, כן, שייח רמם, האמת היא שזה ריש שיכולה להיות גם ג' כן, זה ריש, אז ריש ג' משהו רם, כן, זה לא... כן, לזכרו של חמור, כן. טוב, כך או כך, כן, קבר שייח קדום שמקודש, לא לאנשי שכם, לא לאנשי פלטה, דווקא לאנשי כפר בורין שנמצא מדרומם. חפירות כאן בשנות סוף שנות ה-40 של המאה הקודמת, חפירות של יצק מגן התחילו בסוף שנות ה-90 של המאה הקודמת והמשיכו עד 2008. לפני כן הכנסייה לא הייתה קיימת? כאילו לא, הכל פה היה מכוסה. הכל היה מכוסה, כן. לפני החפירה השמידית של הכנסייה, הכל היה מכוסה. אתה מתייחס למדרגות? כן, טוב, תעלו לרמפה, שנייה. אנחנו נסיים פה שם ברמבה, כאילו מ-8 ו-5, אנחנו צריכים לסיים. כל מקום מקודש בצורה זו או אחרת בקבוצות אחרות, תמיד יהיה מקודש על ידי הנושא. גם אותה שאלה אתה יכול לשאול במורחקה, מה עם הנמורחקה לה... לנצרות, עשה מוחמד, גם היה להם שיטת מפולחן, כלומר זה קדוש, אז הוא חושב שמאמינים. אני רוצה בבקשה לשים לב לסרטוט שאני עכשיו מראה, הוא בכיוון הנכון, ואחר כך תקשו למעקב ותסתכלו, זוהי חומת הר הבית וזוהי חומת הבית, אתם יודעים? כן. חומת המקדש,
בין חומת הר הבית למטה לבין חומת המקדש יש גרם מדרגות. אתם רואים אותו? גרם מדרגות מאוד מאוד ברור, שמחבר בין שני שערים, בין שער תחתון ובין שער עליון. עכשיו, הגרם המדרגות הוא גרם רחב מאוד, אבל אנחנו צריכים להיכנס, כן, בכניסה מאוד מאוד קטנה, כן, אלא מה שנקרא הבית שעומד כאן. והחומה הזו, חומת הבית, למעשה נמצא מתחתנו, ממש מתחתנו, כאן, מתחתי. כן, זו חומת הבית שהיא פחות או יותר בקו של החומה של המנזר הביזנטי. עכשיו, השער הזה הוא שער מעניין, כי הוא אחד משלושה שערים שנתגלו, בעצם מגן טוען שהיו ארבעה שערים, בדיוק כמו בתיאור, והשער נמצא כאן מתחתנו, כן, שזה למעשה קצה השער, אחר כך תקשו כאן בצד, וכאילו אותו, אני חייב להראות לכם קודם כל בסרטוט, ואחר כך תקשו לראות. כן, השער למעשה הוא שער תאים. כן, ישנם שלושה תאים מצד אחד, או שלושה תאים מצד שני, ומעבר במרכז. פה נוסף לו, זה קיר נוסף שאולי הוא מין מבואה, כן, לשלושת התאים. זה בדיוק מתאר את מה שאומר יחזקאל לגבי שערי המקדש בירושלים, ותאר השער דרך הקדרים הברון, שלושה מפה ושלושה מפה, מידה אחת לשלושתה, מידה אחת לאלים מפה ומפה, כלומר מידה אחת לאומנות, כן, שיש לנו בין תאי השער עצמו. אז גם כאן ישנו שער בין שלושה תאים, כן, או ארבעה תאים, וכך גם מופיע בתיאור המקדש, גם על ידי יחזקאל וגם על ידי מגילת המקדש שנתגלתה במדבר יהודה, כן, בכולם יש לנו, כן, את השערים, שערי התאים, כן, שמופיעים, ובקטע הזה זהו השער המזרחי. אז מי שמעוניין יראה פה למטה את גרם המדרגות, רביתו למטה תראו את גרם המדרגות, ופה ממש מתחתכם מימין, כן, ממש להוציא את הראש החוצה, להוציא את הראש החוצה, תוכלו לראות את התאים, כן, תאים כאן. יש לנו את השלושה תאים מימין, כולם רואים, רואים פה תא, קוויטי, כן, רואים פה תא ועוד תא. ראיתי כותב אותה? כן. רואים פה תא ועוד תא, כן, ועוד תא אחד נמצא פה מתחת. זאת אומרת, שלושה תאים מכאן, ושלושה תאים, תא אחד נמצא ממש מתחתיו, פה למטה, תא נוסף נמצא ממש מתחתיו, פה, כן, נמצא אותה, וכנראה אותה אחד נמצא שם, ככה שיש לנו שלושה תאים מצד אחד, או שלושה תאים מצד שני, גרם מדרגות מאוד מפואר, שמתחיל מהשער התחתון, רואים את הסף שלו, מהשער התחתון למטה, ועולה אל המקדש שנמצא פה לפנינו. בסדר? מי שלא הבין, לפנות מקום, תפנו מקום, כן, כדי שתוכלו, כן, להסתכל על השער ועל הפעיל. מי נמצא מתחתנו? מה כבר מתחתנו? מה זה? זה השער. זה השער. זה בלטה. זה בלטה. אה. אבל גבוה. אז זה הבלטה בעצם. זה בלטה, זה מכנת לפי. אה, ימינה. אנחנו נאכל עכשיו ארוחת בוקר ליד הכניסה של המרכז מבקרים. תצאו דרך כאן. יש שם שירותים? יש שם שירותים, יש שם מגנומים, יש שם... זה שירותים מבית שני, זה לא מה שאת חושבת. יש לי פה, יש בית כיסא, דרך אגב, פה. יש בית כיסא, כן. אז הנה, נו. הלכתי לצלם אותו. מבית שני? אבל פה מקום הם יכולים לעשות בו... אחד, שתיים, שלוש, הנה זה השאר, שלושה תאים ככה, שלושה תאים ככה. אחד, שתיים ואחד מתחת לחומה, כי אנחנו כאילו בנו, כן? ופה יש תא, פה יש תא, פה יש תא, ופה המדרגות שלנו. הנה המדרגות שלנו. תקופה של עצמות צרופות, הפעם לא צרופות מנגל, אלא צרופות אמיתי. כן, עצמות צרופות ממש, כן, שכנראה נלקחו מתוך הקורבנות שהיו על המזבח. כן, מקום זריקת הדשא. זה ביזנטי או... זה הכל ביזנטי. כן, מה שאתה רואה כאן, יש מה... עם ארבע מגדלים מארבע צידיה, אמיתי, בין שני ברושים. כן, בין שני ברושים ישנה מצודה מרובעת, עם ארבעה מגדלים. זו מצודה ששמרה לדרך שעלתה אל השער הדרומי. כן, רואים אותה די ברור. כן, מצודה הלניסטית. כן, עובדת מעל הוואדי, אנחנו נראית בוואדי הזה.
כן, נמצאת ממש, אנחנו נראה צמאלה, כן. עומד ממש ממש מעל הוואדי, נכון? אנחנו נראה צמאלה, איפה יהיה קטנה? בדיוק בצד שמאל של האוטו. לא, לא, אני לא יודע, יכול להיות שנרדך הברכה, בכל מקרה, כן, היא נמצאת בנקודה של שתי דרכים, דרך אחת שמגיעה מכפר ומכבוד הכפר ארג בורין, כן, ומגיעה עד המצודה, דרך אחת מגיעה מכאן, והמצודה שומרת על המעבר לכיוון השער הדרומי. אלה הכל אין לי סיק. בואו. יש לו משהו פה. אני רוצה להתחיל, לא להתחיל. איפה אלקנה? אלקנה, אלקנה. על הסלע בסיבוב שם. טוב, אנחנו נאמר כמה מילים על המקום הזה. המקום הקדוש הזה. קודם כל אמרת המקום הקדוש, אכן הוא קדוש. אילולא הוא היה קדוש. לא היינו רואים חורשה כל כך גדולה של לא את אטלנטיות. חברים, תסתכלו למעלה, חורשה אדירת ממדים שמכסה שטח של קרוב ל-20 דונם של לא את אטלנטיות. פה ושם יש איזה תות שגדל, איזשהו זית שגדל וכדומה, אבל בגדול יש פה שומרת טבע פנטסטית שאנחנו כמעט לא מוצאים אותה של לא אטלנטיות. עכשיו אנחנו מכירים את האלה הקלאסית, כן, אלת מסטיק שמן הסתם לרבים איתכם בגינות, מכירים את האלה שנקראת בשם אלה ארץ ישראלית שנמצאת במקומות רבים בארץ, אבל ישנו סוג מסוים של אלות שהעוצמה הגדולה ביותר שלהם מגיעה בתל דן. מי שמכיר בתל דן את האלה הגדולה שגדלה על הסוללה, כן, העתיקה למעלה, מה שנקרא תל אל קדי, היא אולי האלה הגדולה ביותר, האלה האטלנטית הגדולה ביותר והמרשימה ביותר שאנחנו מכירים, אבל גם האלות האלה הן בהחלט מרשימות וגדולות, אלות שעומדות בחורף בשלכת, ועכשיו רואים מעטים, כן, את הצבע הירוק היפה, כן, של העללים הגדולים של האלה, והיא גדלה בדרך כלל עד לגובה של כ-15 מטר, והרוחב של הצל שלה מגיע עד ל-30 מטר, כן, בהחלט אלה מרשימה ביותר. בדרך כלל אנחנו מוצאים אותה, מה? נכון, ואנחנו יודעים שבערי הגלעד, אבשלום, כן, שערותיו נתפסו באלה שגדלה שם בערי הגלעד, אנחנו מניחים שזו הייתה אלה אטלנטית, כי אלה ארץ ישראל היא גדלה בדרך כלל לגובה, כן, אלה אטמסטיקית היא צמח סיחני, כן, ורק האלה הזו מסוגלת לגדול בגבהים גבוהים, וגם זה מתאים לאזור ערי הגלעד, כי האלות האלה גדלים פחות או יותר בפס של המעבר מהצומח הים תיכוני לצומח המדברי, כלומר בקו המעבר מהים תיכוני למדברי מוצאים את האלות האלה, מה שנקרא צומח ערוותי. אפשר לראות אותם אפילו באזור של אלוני התבור של גבעות אלונים שפרם, פה ושם יש לנו אלה אטלנטית. אפשר לראות אותה הרבה במורדות של הגליל התחתון המערבי, כפי שאמרתי בתל דן, בחלק הצפוני של עמק החולה, כן, קרוב מאוד למורדות הר דוב, כן, שם אפשר לראות הרבה אלות אטלנטיות, במעלה להר דוב, מה שנקרא בפי העיתונאים שלא מכירים את המפה וחושבים שמדובר באיזה המקום רחוק, כן, חוות שמה, כן, הר דוב, שם אפשר לראות הרבה אלות אטלנטיות, וכאן פתאום שמורה של אלות אטלנטיות בלב השומרון. נו, אז מה קרה? ואני אוביל לכם, אומר דבר יותר מעניין, שבדרך כלל מהקו של אזור נצרת ודרומה, אין אלות אטלנטיות בחלק של, של קו פרשת המים, של המים שזורמים אל הים התיכון, כן, וזו השמורה היחידה, כן, באזור יהודה ושומרון, של אלות אטלנטיות, באזור שהמים, כן, מתנגזים פה לעמק למטה, עמק חורון, ובסופו של דבר מגיעים אל הירקון, אבל אפשר לומר, החורשה היחידה של אלות אטלנטיות שגדלה באזור של החבל המערבי, כן, של קו פרשת המים. למה פה דווקא גדלה אלה אטלנטית, לא, למה נשתברה פה שמורה כל כך יפה של אלות אטלנטיות? אז קודם כל בוא נזהה את זה כאלה, כשעוד תדבלו, כן, משפחת האלתיים זו משפחה שהעלה שלה הוא למעשה עלה שמורכב מעלעלים, כלומר, מה שאני עושה עכשיו, אני כותף עלה,
אחד, כן, איך אני יודע שזה עלק? אני רואה בחלק התחתון שלו את העלעל החדש שצומח. זאת אומרת, הנה כתבתי עלה, והעלה הזה, כן, מורכב מעללים, כן, עללים קטנים. זה גם משפר, מה? עזוב, אני עכשיו הסתכלתי ואני... זה לא שפי. בבתי רציני, כן, זה לא עלה, אלא... הנה, זו אלה. כן, עכשיו הסתכלתי וראיתי את העללים הקטנים שגדלים שם, אמרתי, וואלה, מה אני אומר? אז זהו, עכשיו, הנה אלה. הנה אלה, משפחת האלתיים. זה אלה אטלנטית? כן, זה אלה אטלנטית. אתם רואים? עללים, והעלעל החדש, כן, גדל בבסיס של העלה, כן, העלה הזה שמורכב מעללים. יש לפירות, כמו ש... דומים מאוד לפירות שאתם מכירים באלת מסטיק, סיבו לפירות, כן, שגדלים כמה שמה, כן, יהפכו להיות הדמדמים, וישנה אלה, מה שנקרא אלה אמיתית, שאותה אתם אוכלים בפיסטוק החלבי, כן, שאתם כולכם מכירים, שלמעשה פירות של אלה אמיתית. אז הנה לנו האלה, כפי שאמרתי, עומדת בשלכת. עניין האלה שעומדת בשלכת, דווקא מתייחס הנביא ישעיהו, כאשר הוא מדבר על כך שהאשורים יבואו וינחתו בכל הסלעים, כן, וכדומה, ואז הוא מדבר על הגלות של עם ישראל, ואומר כך בסוף פרק ו' בספר ישעיהו, ועוד באה עשירייה ושבה והייתה לבאר כאלה וכאלון אשר בשלכת. כלומר, מה שאומר ישעיהו, שהשלכת פה היא לא שלכת, שלכת גמורה. לפני שנופלים על העלים האחרונים, כבר מתחילה הנצה של החדשים, כן, ועוד באה עשירייה, ועוד נשארו באה עשירייה, ושבה והייתה לבאר, כן, זה מתחדש עם גידול של עלים בצבע אדום כמו בערה, כן, כאלה וכאלון אשר בשלכת. השתי אלות הן אלות שעומדות בשלכת. אלה ארץ ישראלית ואלה אטלנטי זו שנמצאת כאן מעליי. מסטיק נראה לי. אלה מסטיק לא עומד בשלכת. אלה מסטיק היא ארוכת עד. מה? סמל התחדשות עם ישראל, למרות שהוא נשרף. למרות, אבל אף פעם לא נעלם האחרון שבהם. כשאנחנו רואים פה את האלות האלה שמכסות את האזור, אנחנו שואלים את עצמנו למה דווקא פה נותרה חורשה, והסוד הוא בקבר שייח שנמצא פה ממש מעלינו. קבר השייח נקרא שייח אסמאעיל, יש מסורות שקושרות אותו לאחד האנשים שליוו את מוחמד, כן, בכל דרכו, יש שקושרים אותו לקטה אסמאעיליה, שזה יותר נכון עדה אישית, כן, של אנשים צדקדים כאלה, כן, סופים, אז אני לא יודע בדיוק, לא יודעים בדיוק איזה אסמאעיל זה, על כל פנים קבר השייח שמר על המקום, לפחות שמר על המקום שלא יקרתו עציו, מקום עלייה לרגל ערביי האזור. הגבעה עצמה, גבעת האלות, היא תל ארכיאולוגי מתקופת הברזל א', כלומר מה שאתם קוראים תקופת ההתנחלות, עם נגיעה קלה כנראה לתחילת ברזל ב', מה שאתם קוראים תקופת המלוכה. וכיוון שהוא מתקיים כאן, יוחנן אהרוני וקלאי חושבים שזה המקום שנקרא בתנ"ך בשם המחמטת. איפה נזכר מקום שנקרא מחמטת? כן, קודם כל נפרש את המילה המחמטת. המחמטת פירושו המקום הקטות, המקום השבור. כן, איפה המקום שנקרא מחמטת? אז יש שתי אפשרויות. או שזה איזשהו אלמנט גיאוגרפי גבוה ובולט, או שזה מקום, עיר, שנקרא בשם המחמטת. איפה היא נזכרת? היא נזכרת פעמיים בלבד בתנ"ך, בהקשר לגבולות בין שבט אפרים לבין שבט, סליחה, בין שבט אפרים לבין שבט מנשה. כלומר, הגבול הצפוני של אפרים והגבול הדרומי של השבט מנשה, כן, נזכר פה מקום בשם המחבטת. איך הוא נזכר? הוא נזכר כך, לגבי הגבול הצפוני של אפרים, מזכיר הכתוב ביהושע פרק ט"ז, כן, שהגבול מגיע לנקודה בשם המחבטת, ונסב הגבול מזרחה, כלומר, מהמחבטת הוא עושה לופ מזרחה, עוטף את העמק שנמצא מתחתנו, במידה וזו המחבטת, ויורד למקום שנקרא טענת שילה, כן, חבר'ה, טענה תחתה למרגלות איתמר, או למרגלות גבעות איתמר. זה הגבול המזרחי, והוא מגיע עד נהרן ומגיע עד הירדן, בסופו של דבר, החלק הצפוני של בקעת יריחו, כן, הוא לשם מגיע הגבול. בפרק י"ז ישנה השלמה מהצד של מנשה, ועד שהכתוב מתאר את הגבול הדרומי של מנשה, הוא עוד פעם מגיע למחבטת, כן, בה הוא כותב כך, וירד הגבול, והלך,
כן, באי גבול מנשה מאשר המחמטת, אשר על פני שכם, פנים זה מזרח, כלומר, המחמטת צריך יחד להיות ממזרח לשכם, אנחנו לא בדיוק ממזרח, אנחנו מדרום מזרח או דרום דרום מזרח, כן, אשר על פני שכם, והלך הגבול אל הימין, כלומר, אל הדרום, אל יושבי עין תפוח, למנשה את הארץ הדבר וכו'. אני, יוחנן אהרוני וקלעי חושבים שהמחמטה זה שם מקום ומזהים אותו בגבעה שפה מעלינו, כן, גבעת שייח' ישמעאל, כי זה האתר היחידי שנמצא קרוב לשכם ולא מזוהה בשום, עם אתר כלשהו, והם חושבים שזו העיר שנקראה המחמטה, למרות שהשם לא השתמר. אני חושב, כן, רבים כמוני, שהמחמטה זה שם, זה ציון גיאוגרפי, הוא דווקא מתקבל להר כביר, כן, שנמצא ממש ממזרח לשכם, והנקודה הזו אומרת שהגבול מגיע למחמטה, ואז הוא מציין את הלופ שעושה מזרחה, ואחר כך את הלופ שעושה דרומה, כי מהמחמטה אתה פונה דרומה לכיוון תפוח, תפוח נמצא בדרומנו, ואז הוא יורד לנחל קנה. זה יותר מתאים לאלמנט של הר, ולא לאלמנט של עיר. כך או כך, כן, כדי לתת מידי הספק, תראו לעמק שמתחתנו בשם עמק, זה לא משנה, אם מדובר בעצם גיאוגרפי או מדובר בעיר, העמק זכה, כן, להיקרא בשם עמק המחמטה. זה לא הגבעה, יש שם גבעה בולטת. אבל להיות אל ארכיאולוגיה. אתה אומר הגבעה של הטבור, אחרי בית הטבור. לא, מתחת, יש גבעה אחת בולטת שם, מעל שני הסלבים והשלישי נוכח. אני אומר, אם זה עצם גיאוגרפיה, אז כל אחד יכול ללכת לכל פי. איך נקרא פה, מה היה? אז זהו, אני לא רוצה להרחיב את הדיבור כאן, כן, בנושא הזה. רק הערה האחרונה, כיוון ששאלו אותי בדרך. כל הזמן אמרתי ארגזים, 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 והתכוונתי למקום שבו היינו. אבל חשוב לציין, לפני שאנחנו עוזבים את ארגזים עכשיו, שישנו חוקר אחד בלבד, מה שנקרא יחיד בדורו, הוא נקרא בשם אדם זרטל, שטוען שההר הזה נקרא הר גריזים רק כשם מאוחר שהשומרונים נתנו לו. ולפני כן, התנ"ך, שהוא מדבר על הר גריזים, לא מדבר על ההר הזה. על איזה הר הוא מדבר, לפי אדם זרטל, הוא מדבר על הר כביר. למה? וזה העניין של מה שנקרא החץ שהחקר צריך לעשות סביב העיגול. מהו החץ? החץ הוא המזבח שגילה אדם זרטל בחלק הצפון מזרחי של הר עיבל, שממנו לא רואים בשום מקרה לא את שכם ולא את הר גריזים מהמזבח. אבל מה כן רואים? רואים את הר כביר. וכיוון שאדם זרטל לא מקבל את הגרסה בירושלמי שאומרת בין הסיפור של המזבח ובין הסיפור של הברכה והכללה עברו 14 שנה וזה לא אותו אירוע, כן, הוא חייב לחבר את האירוע הזה לאירוע אחד, הוא טוען שהאירוע מהמזבח חייבים לראות את הר גריזים, כי בתיאור בספר דברים ובתיאור בספר יהושע מחוברים שני האירועים גם יחד, כן, האירוע של המזבח והאירוע של הברכה והכללה, ולכן הוא טוען שהר גריזים הקדום הוא למעשה הר כביר. זכיתי וירדתי עם היהודי הזה שאני לא זוכר את שמו, אורי, ואורי ירד, מה שכנה לא עשה ורבים לא עשו, בשנת 96 מהר כביר למטה. חברים, אי אפשר לעמוד שם, זה מורד של 70 מעלות, כן, אין שום סיכוי להעמיד שם שבטים ולילה זקנים וילדים וכדומה, כן, אבל עד כאן, כן, כיוון מעיון בדן, עד כאן העניין הזה. עשיתי את זה בעלייה, אבל. ולא כל שום קדון, הזיהוי הוא כנראה הר כביר. שימו לב למעלה, אנחנו רואים פסגת הר כביר, ואז שימו לב להיגיון של הגבול. זה מרתק ומעניין, הנושא של הגבול משבט אפרים ולבין שבט מנשה. גם הסיפור הזה של כל התיאור המאוד מאוד מתוקדק באזור של המחמטה. קו הגבול לפי יהושע פרק ז' יוצא מהמחמטה, בוא נניח שזה הר כביר, והולך על הרכס של הר כביר ויורד מתחת למגדל הגבוה של הר ימון, כן, של מצווה שלושת הימים, לטענת שילה, כתוב שם טענת שילה. מזרחה להינוחה, כלומר מזרח להינוחה, הוא יורד לטענת שילה, ואז הוא יורד לנהרן ולירדן.
נעזוב רגע את הזיהוי של נערן, אני מניח שזה הכפר אוג'ה העתיק שעכשיו נחפר על ידי בן שלמה, כן, מאוניברסיטת אריאל. אבל אז הוא עובר דרך הקרוב למעיין של האוג'ה ויורד בכיוון יריחו. זה הקטע המזרחי, אבל הקטע הדרומי הוא מרתק. כתוב שם מהמכמתה את הגבול הולך דרומה, לכאורה אתה אומר, הוא צריך ללכת מערבה, לא, הוא הולך דרומה. למה הוא הולך דרומה? כי הוא הופך את כל העמק הזה, כל העמק שבו מתחתנו, הוא הופך אותו לנחלת אפרים, אתם מבינים? נחלת מנשה מאיתנו ומערבה, נחלת מנשה מאיתנו וצפונה, ואפרים, זה שנמצא בדרום, עושה לופ, כמו אצבע הגליל. עושה לוב, וכל העמקים האלה שייכים לו באפרים, ובאותו קטע כתוב למנשה את הארץ אפרים, סליחה, הערים האלה לאפרים בתוך הרי מנשה, אתם מבינים? הערים הנבדלות, כן, הערים הנבדלות, הערים האלה לאפרים בתוך הרי מנשה, מבינים? זאת אומרת, אלו הערים, העמקים הם של אפרים, ההרים גם במערב וגם במזרח של מנשה, בסדר? כן, ועד יש לנו פה אירועי ערבוב בין שני השבטים, אפרים ומנשה, כל זה נעשה כדי שהגבול יעבור בשכם העתיקה, בתל בלטה. אז הגבול עובר בתל בלטה, הוא עולה למכמתת, וסוגר את כל האזור הזה כאזור של אפרים. מסובך, אבל מעניין. למה קוראים למכמתת? לישון כתת, שבור, המקום הכתות, המקום השבור. ארץ העמקים. אז השאלה היא מה זה המכמתת, האם זה ציון של פסגה או ציון של עיר קדומה, כפר קדוש. בכל מקרה, זה שקוראים לעמק עמק המכמתת, לא כתוב עמק המכמתת בשום מקום. העמק הזה, העמק המזרחי. למה? אז זה עמק הדגן? כי אז שכם הופכת להיות עיר גבול, עיר גבול זה היה מעמד מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו יודעים דוגמה שלווים ישבו בערי גבול. ושם הייתה אחת מערי הלווים. לא רק זה, היא הייתה גם עיר מקלט. בדרך כלל בערי גבול, ובוודאי ובוודאי, חברון היא גם עיר מקלט וגם עיר לווים, אז זה בגלל הקדושה שלה. בגלל הקדושה שלה. אבל ירושלים מדובר גם נפסד על גבול. אבל יש המון הרי לבים, למה שקורא לבים? בדרך כלל נמצא לבים, אבל זה אשלה, זה הולך למקרא, קודם הכל היה חץ, כן, ועכשיו אני עושה כל מיני עיגונים שלכם. המכמתת זה שכם? המכמתת זה שכם? לא, אני קודם אמרתי, המכמתת היום קוראים לעמק הזה עמק המכמתת, נקודה. לא, מה קוראים לו היום? צייל מחנה, זה נקרא בערבית. אנחנו מניחים שזה עמק המכמתת המקראי, זה עמק חורון של בית שלי. עכשיו, השם עצמו, המכמתת, השאלה היא, מה זה המכמתת? אם זה ציון גיאוגרפי, או שזה שם יישוב. אם זה שם יישוב, אז זה על הגבעה פה בעלים. הברכה כאילו? לא, הגבעה של חסבי, אמצע החורשה של האקוונטיה. ואם זה גיאוגרפיה, אז אני חושב שזה יכול להיות בהחלט הפסגה של הר קבלה. הפסגה היא שהתורה שם למעלה. אבל מה זה השבור? מה שבור בעיר? מה שבור בעיר? השבור זה האזור. האזור הזה מאוד מאוד... זה לא יהיה... לא, לא יהיה. אני חושב שכל התיאור הוא תיאור גיאוגרפי, כלומר, זה שהשם הוא... מכמתת, נשמע לא כשם של יישוב. טוב, ירד ילוך האתרות, זה אזור האתרות של היום? לא, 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 לא. האתרות זה יישוב שהיה כנראה בקטע שבין... אזור... אזור אוג'ה, שם למטה. אוקיי. וירד, זהו, וירד ירחוב. וירד ירחוב. טוב, פגע, זה צריך לרחוב, ומתפוח, מתפוח. מתפוח זה משהו. לא, תפוח זה... הוא הולך לגבול הדרומי. זהו, לא, הגבול הדרומי. תפוח ילך לגבול ים הנחל כאלה. אתה גם כתוב את זה. מאיפה זה תפוח גם בזמן? תפוח לדרומנו, לדרומנו, בהר. כן, לא, זה סובך, לכן אני אומר שזה מסובך. הוא מסביר לך מה זה הלופ מזרחה, ואחר כך הוא מדלג, אתה צריך לקרוא את זה כך, כן? איפה זה המפרטת? האיזון החלטן, הנה, בעיה, זה הגולה. המכמתת מצפון, כמה מכיר את זה? אוקיי, זה שם, כן, אוקיי. מצפון, מאסף אבו מזרחה. טענת שילו, רואי הנוחי, הלכה עטרות, ועטרות מערב. עד כאן הגבול המזרחי. עזוב את הקטע הזה. הקטע הזה, תפוח, קשור לפרק הפרק קודם, פרק זין. קשור לפרק הבא, פרק זין. ואז הוא אומר, כן,
רואי כבוד השם, אתה חוזר למכוותה, והלך הגבול אל הימין, דרומה, ימין זה דרום, כן? ימין, דרומה, אל יהושע אין תפוח, ומאיר בחיירן, נשאת ארץ תפוח, אתה פרק מנשאת מאחריים. מה זה תפוח שכתוב? למה הכוונה פה תפוח? תפוח, תפוח המקומה. זה מתוארך על תפוח? תפוח של היום, לידו. גם פה כתוב. ונשע את הארץ תפוח, וירד הגבול נחל חנה, שואב עם משהו כתוב. פה מתפוח. תפוח, זה בעצם הגבול הדרומי. הדרומי מערבי. עכשיו בהמשך... בסוף סיפור הנחלות יש סיפור מאוד מעניין שבני יוסף באים ליהושע ואומרים לו מדוע אתה בנחלה גורל אחד וחבל אחד ואני אמרה באשר הכל אחד מאדוני אומר להם יהושע תשובה מאוד מוזרה עלה לך יערה עוברת עליך שם לך תברא את היערות עכשיו הם לא מבינים מה אתה מתכוון מה זה לברא את היערות הם אומרים לא ימצאנו ההר ברכב ברזל בכל הקדעני יושב בארץ העמק מה אתה רוצה שנרד לעמקים שם יש נענים עם רכב ברזל בהר אין לנו מקום איפה נשב הוא חוזר על עצמו על אותו פסוק אם אמרה בתא וכה גדול לך לך עלה לך ירה וברת עליך שם בארץ הקדעני והפריזי כי עד צריך הר אפרים כלומר מה הוא אומר לך האזור היה כמו שאתם רואים כאן את החושה של אותה אטלנטיות האזור היה מכוסה ביערות מה שאומר להם, לכו תדרו את היערות, תעשו מדרגות חקלאיות ותחקו את המקום לארץ פורה. איפה? בכל המרחב? בכל המרחב של השומרון. בכל המרחב.